תמנו, נגד? נגד. תגידי לי לקרוא שוב. מזכירת הכנסת, נא לקרוא שוב בכל השמות שטרם הצביעו. סמי אבו שחאדה, אינו נוכח. אלי אבידר, נגד. אלי אבידר, נגד. יולי יואל אדלשטיין, אינו נוכח. אמיר אוחנה, אמיר אוחנה, אינו נוכח. ינון אזולאי, בעד. ינון אזולאי, בעד. משה ארבל, משה ארבל, אינו נוכח. יעקב אשר, לא, יעקב אשר הצביע, סליחה. דוד ביטן, אינו נוכח. רם בן ברק, אינו נוכח. קרן ברק, אינה נוכחת. ניר ברקת, אינו נוכח. בנימין גנץ, אינו נוכח. עוזי דיין, אינו נוכח. אבי דיכטר, אבי דיכטר, אינו נוכח. צבי האוזר, אינו נוכח. יצחק כהן, אינו נוכח. יצחק כהן, אינו נוכח. ע'דיר כמאל מריח, אינה נוכחת. חיים כץ, אינו נוכח. ישראל כץ, אינו נוכח. אורלי לוי אבקסיס, אינה נוכחת. יוליה מלינובסקי, נגד. יוליה מלינובסקי, נגד. בנימין נתניהו, אינו נוכח. מנסור עבאס, לא משתתף, סליחה, הוא לא משתתף. עודד פורר, עודד פורר, נגד. עודד פורר, נגד. טלי פלוסקוב, אינה נוכחת. מירי רגב, אינה נוכחת. יואל רזבוזוב, אינו נוכח. יפעת שאשא ביטון, שלי, אינה נוכחת. יובל שטייניץ, אינו נוכח. זהו, תשאלי אם יש עוד מישהו שלא הצביע. האם יש עוד מישהו באולם המליאה שטרם הצביע? כן, מי? קרן ברק. קרן ברק. קרן ברק. קרן, אנחנו לא שומעים אותך. קרן ברק, בעד. קרן ברק, בעד. רק רגע. ומי עוד ביקש? יש עוד מישהו שטרם הצביע? תמה הצבעה. לא, תמה הצבעה. מזכירת הכנסת, נא לספור את הקולות. כן, אנחנו איתנו, הכנסת לא בדיוק איתנו, לא עם העם. טוב, הסתיימה כרגע הצבעה במליאת הכנסת בעניין הצעה של חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' מימינה לעניין הקמת ועדת חקירה פרלמנטרית לניגודי העניינים של השופטים. אנחנו יודעים שליברמן הצביע נגד, אנחנו יודעים שראש הממשלה נתניהו לא נכח בהצבעה, ככל שידוע לי גם השרה מירי רגב לא נכחה בהצבעה. אתה מבין ש... אתה מבין מה, מה לא קורה יהיה... פה? אתה מוכן להסביר לצופים כן, מה קורה כן. פה? קודם כל, לא יהיה תירוץ, לא יהיה תירוץ ל... במלא N61. בואו נשים את הדברים האלה בצד. N61 אצבעות זה לא תירוץ, כי זו אמירה. אנחנו הלכנו לבחירות, עם ישראל, כולנו, הלכנו לבחירות בשביל הדברים האלה. כן. עבור הדברים האלה. הליכוד קיבל מנדטים עבור הדברים האלה. אני אתחיל איתך רגע מדרגה אחת נמוכה יותר. כן. עצם הדיונים בליכוד, האם כן, האם לא, עצם הדיונים זו הנפילה הראשונה. כן. זו חתיכת נפילה. מה, זה לא ב-DNA של הליכוד הדברים כן. האלה? הרי דיברתם איתנו על בגץ, הפרסומות, הקמפיינים, הכל של הבגץ. ופתאום לא, למה? כי סמוטריץ' שאלה את זה. את יודעת, אנחנו מבקרים לא אחת גם את ימינה בכל מיני נושאים ודברים כאלה, אבל צריך לשים את הדברים על השולחן. אנחנו עוברים לשמוע כרגע את מליאת הכנסת, בואו נשמע את הדברים. חברים, בתוך המליאה אני מבקשת, ואני מבקשת מחבר הכנסת קרעי לבוא להודעה אישית.
חבר הכנסת קארי. כן, אני כאן, גברתי. בבקשה. ירדנה, דקה או שלוש דקות? חמש. אוקיי. תמשיכו למחוק כפיים, חברי האופוזיציה, לחומה, כנגד השחיתות, וכלפי ניגוד העניינים שימשיכו לעשות לנו השופטים והיועצים המשפטיים, הכל מותר, תמשיכו לגבות אותם, תמשיכו לתת להם לעשות מה שהם רוצים, הם מורמים מעם. אתם יודעים מי היה יודע דעת עליון על בלעם הרשע? כתוב, נאום שומע עם ראל ויודע דעת עליון. הוא ידע, הוא היה לו דעה עליונה. אבל הם מחאו כפיים, אתה לא תפריע לי. תמשיך. ההצעה שחבר הכנסת סמוטריץ' שאלה כאן היא נכונה וצודקת. אבל ימינה לא חפים מצביעות. לא עשיתם את זה כשהייתם בקואליציה, לא הייתם מעיזים לעשות את זה אם כן הייתם בקואליציה ומקבלים את התפקידים שלכם. אתם חסמתם בזמנו בדיקות שהיו כנגד מקרים אחרים ולא נתתם להם להתקיים. אז אל תדברו לנו עכשיו על בדיקה כאילו זה באמת בראש סולם הערכים שלכם. אנחנו לעומתכם תומכים בזה כי זה חשוב לנו, כי אכפת לנו מהדמוקרטיה מישראל, בישראל, כי אכפת לנו משלטון החוק, כי לא ייתכן ששופטים יוכלו לעשות ככל העולה על רוחם ולהיות בניגודי העניינים. אנחנו מוכנים להיאבק על הערכים שלנו. אלי אבידר, אנשי ליברמן, אתם הצבעתם נגד. מה קרה פתאום? מי? אתם מפחדים שהאש תיגע גם בכם? מי מאיים לכם על ליברמן? לפיד, ליברמן וכל הצבועים שרוממות שלטון החוק והיושר וניקיון הכפיים בגרונכם, אבל חרב פיפיות בידכם. למה טובה החומה הזאת? למה טובה החומה של ההגנה? כן, שמולי, אני יושב יום-יום, שעה-שעה בוועדות הכנסת. אני דואג לזה שהחוקים יתוקנו ולהוסיף קבוצות של מובטלים ושל עצמאים. השנאה של שלטון החוק היא שלכם. כל המרחם על אכזרים סופו להתאכזר על רחמנים. אתם גורמים לשלטון החוק להיות מופס, שהשופטים יוכלו לעשות מה שהם רוצים. זה נראה לך הגיוני? הרשימה ששמעת עכשיו מסמוטריץ', זה נראה לך הגיוני? לא מזעזע את אמות הסיפים של הערכים שלך, של הדמוקרטיה שאתה מאמין בה? איך אתם מסוגלים? איך אתם מסוגלים להצביע נגד? חבר הכנסת גינזבורג, איך אתה? יושב ראש ועדת הכנסת מצביע נגד. נגד שקיפות, נגד טוהר מידות. אתם מצביעים כאן נגד הדמוקרטיה, נגד השקיפות, נגד טוהר המידות. פשוט שערורייה. אני מצר על כך שההצעה הזאת לא עברה. אני מבטיח לכם, אזרחי ישראל, שאנחנו כאן נמשיך להיאבק כדי שיעשה כאן צדק, כדי שלא יהיה אף אחד שהוא העליון מעל החוק, לא יהיה אף אחד שיכול לדון בדינים של קרובי משפחה ושל מקורבים, להוציא מרשימת המניעויות ולהכניס לרשימת המניעויות. חבר הכנסת לוי, אני מתפלא עליך. אתה איש ישר, איש הגון. איך זה לא מפריע לך? איך זה לא מפריע לך? איך לא מפריע לך? מה אתה מגן? אתה מגן על שחיתות? אתה מגן על ניגודי עניינים? אתה מגן על יועץ משפטי שהתיק שלו לא סגור מחוסר אשמה? אתם הורסים את הדמוקרטיה. אתם זרקתם את מדינת ישראל לפח בשביל להגן על קליקה מצומצמת של אנשים שימשיכו לעשות מה שהם רוצים במחשכים, בחדרי חדרים. אתם מנצלים את המצב הזה ומנסים לעשות ולא להעביר את ההצעה החשובה הזאת, הצעה שהיא תהיה טובה, שאמון הציבור במערכת המשפט, במערכת אכיפת החוק, בדמוקרטיה, שאמון הציבור יעלה. היום אמון הציבור הזה נמצא בשפל, והוא נמצא בשפל בגללכם. הוא נמצא בשפל בגללכם, כי אתם לא מוכנים לאף אדם לבדוק שום דבר שקורה במערכות האלה. מדינה דמוקרטית, לא ייתכן שיהיה בה מישהו שהוא חסין, שהוא מעל החוק. אנחנו כאן נמשיך להיאבק לטובת הדמוקרטיה, לטובת השקיפות, לטובת שלטון החוק בישראל, שיהיה שלטון חוק נקי, שקוף,
לא סתם יש חלונות שקופים בבית המשפט העליון, מלמטה עד למעלה. אור השמש צריך לחטא. אור השמש מבחינתם יכול לחטא את כולנו, רק לא אותם. אנחנו לא ניתן לזה לקרות, ונמשיך להעלות הצעות לצורך הבדיקה הזאת. עד שהאמת תצא לאור, ועד שניגודי העניינים האלו, שכמו ששמענו קודם, מזעזעים את אמות הסיפים במדינת ישראל. רק אתכם כאן הם לא מזעזעים, כי זה לא מעניין אתכם. תודה רבה. תודה רבה לך, חבר הכנסת שלמה קרעי. אני מבקשת משר המשפטים אבי ניסנקורן. השיחה התנתקה. לעלות הודעה אישית, ולרשותך עד 5 דקות. מי שהצביע היום נגד, הצביע בעצם בעד הדמוקרטיה הישראלית ובעד זכויות האזרח. ואני מברך כל אחד מחברי הכנסת שעשו את זה, שפעלו לפי צו מצפונם. וכל סיעות, כל חברי הכנסת וסיעות הבית. היו גם כמה חברים שבלחץ העיתים לא רצו, למרות אמירת הליכוד ולמרות הנחיית הליכוד, להצביע נגד צו מצפונם והתקזזו או שלא הגיעו. וגם אותם, אני לא יודע להגיד שאני מברך, כי אני חושב שהם היו צריכים להתייצב פה ולהצביע נגד, אבל לפחות הם לא פעלו בניגוד לצו מצפונם. אני חייב להגיד עוד פעם, אנחנו במתקפה שלוחת רסן על בתי המשפט. אחרי שתקפו את הפרקליטות, אחרי שתקפו את המשטרה, הגיע תורם של בתי המשפט. אנחנו צריכים להבין, אין לנו דמוקרטיה אחרת, אין לנו בית משפט אחר, ואין לנו זכויות אזרח אחרים. אני רוצה גם לרמת העובדות, רק לסבר את האוזן. יש כללים של ניגוד עניינים, ויש כללים של מינויות. שופטי ישראל ממלאים בטח את הכללים של ניגוד עניינים, וגם מחמירים במינויות, שזה לא על פי דין, אלא על פי צו מצפונה והנחיות של הנשיאה. לפי בקשה שלי, וקודם כל לפי הנחיה של נשיאת בית המשפט, שבעצם יזמה את ההנחיה הזאת עוד מזמן ולא קוימה, ועכשיו דאגה שתקוים. לפי הנחיית בית המשפט, רשימת המינויות וניגודי העניינים מפורסמים החל מהשישי לספטמבר באתר הנהלת בתי המשפט. אין הרבה גופים כל כך מבוקרים כמו הפרקליטות ומערכת המשפט הישראלית. הפרקליטות כדוגמה מבוקרת על ידי בנק ישראל, מבוקרת על ידי מבקר משרד המשפטים, מבקר המדינה, נציב קבילות הפרקליטים ולשכת עורכי הדין בכובעם כעורכי דין. אני חייב, ואותו דבר יש מערכות של ביקורת על השופטים. אנחנו פה לא היינו באמת בהצבעה על עובדות. טוב, חזרנו ממליאת הכנסת, אנחנו כאן במשכן יחד עם חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה, שלום. שלום יערה, שלום בועז. כן, אכזבה. אכזבה קשה, כן. חשבנו שיש הזדמנות לבצר את שלטון החוק, להוכיח שהשופטים שלנו ישרים, שהם לא פועלים בניגוד עניינים. חשבנו שאפשר לפעול באמת למען שלטון החוק במדינת ישראל, אבל כנראה שלאף אחד אחר זה לא מספיק חשוב. השר ניסנקורן אומר שזה פשוט, אתה יודע, מותה של הדמוקרטיה אם עושים את הדברים הללו. זה פשוט הזיה. כל פעם שמישהו חושב אחרת מניסנקורן, זה לא דמוקרטי וזה הסתה וזה פשוט נורא והיום. כי אני אומר, דעתך לגיטימית, אבל גם דעתי לגיטימית, זה מספיק מגובה. אמר פה בנאום סמוטריץ', הוא הראה את כל ניגודי העניינים שהשופטים בעצמם מעידים עליהם, ואחר כך הם דנים בניגוד, שופטים בניגוד לניגודי העניינים שהם בעצמם מעידו עליהם. זה דבר, זה מסריח עד הגג. גם שבוע, אני מזכיר שרק לפני שבועיים הליכוד הצביע כולו נגד הצעת חוק שלי בעניין של היועצים המשפטיים. כל פעם שאנחנו מביאים הצעות חוק שאמורות להחזיר את מערכת המשפט למקום הראוי לה, הליכוד מתנגד. גם היום, אני אומר לכם, 13 חברים מהליכוד לפחות לא הגיעו להצבעה. אני משוכנע לחלוטין שזו הוראה מגבוה כדי להפיל את ההצעה הזו. הרי בסוף ההצעה הזו נפלה ב-11 ח"כים. אם הליכוד היה פה מגיע להצביע בעד ההצעה הזו, זה היה עובר. מה, ראש הממשלה נתניהו נתן הנחיה? אני לא יודע להגיד את זה ברמה אישית. אמרת מגבוה. אני אומר שלהבנתי זה הנחיה מגבוה של נתניהו שלא להגיע להצבעה הזאת כדי שההצעה הזאת לא תעבור. כן, בהחלט מעניין.
שוחחנו לא מזמן על הדברים האלה של בגץ וכל העניינים האלה. אתם רואים את מה שקורה עכשיו. היום כשאתה מסכם את זה שלא נכנסתם לממשלה הזאת, אתה מרגיש יותר טוב עם ההחלטה הזאת? אני מרגיש מצוין עם ההחלטה הזאת, כי זו ממשלה שלא עושה שום דבר. זו ממשלה שלומיאלית, שלא מצליחה לטפל בקורונה, ולא מצליחה לעשות שום דבר. שום הבטחה שהם הבטיחו לבוחרים לא קורית. אנחנו רואים איך שנפתלי בנט עובד מהצד והקים קבינט אזרחי של קורונה, איך הוא מצליח לגבי סביב המומחים, לתת דרכים נכונות לפתור את הבעיה הזו, וממשלה שלומיאלית שלא מצליחה לעשות כלום. אז אם היא לא מצליחה לעשות שום דבר בנושא המרכזי שלשמה היא כאילו הקימה את עצמה, אז די, אז אין לה... מה הסיפור? אם הייתם היום בפנים, בתוך הממשלה, עכשיו בקואליציה, וההצבעה הזאת לא עוברת כפי שקרה, הייתם יוצאים החוצה? תקשיב, זה what if, זה שאלה, זו השאלה, את לוקחת את השאלה הבאה. לא, אבל אני אומר לך, בועז, תשמע, הדרך שלנו היא דרך מאוד ברורה. אנחנו ימין מדיני, ימין משפטי, ימין כלכלי. ברור שאנחנו רוצים להעלות את החוקים האלה. כולם אומרים לנו, אתם סתם בשביל להטריל. לא, אנחנו לא סתם בשביל להטריל. אלה העמדות שלנו, אנחנו כמה מנסים לקדם אותם. אנחנו חושבים שגם יש לנו, יש אנשים בליכוד שמאמינים בדרך הזו, אבל הם פעם אחרי פעם נכנעים לשמאל שנמצא איתם. צריך לומר גם יערה, גם אם זה להטריל, במקרים כאלה אני אוהב הטרלות כאלה, שיהיו כאלה... אני לא יכולה להגיד את דעתי ברעיון עם מתן כהנא, אחרי שהוא הולך אני אגיד. לא, אפשר להגיד. אבל אני אומר לך, בועז, זו לא הטרלה, כי יש פה משהו מהותי. אני אומר לך שהסיפור הזה של ניגודי עניינים שהשופטים נמצאים בהם, זה פשוט צועק לשמיים. עכשיו אנחנו רוצים מערכת משפט נקייה, מערכת משפט תיאורה, מערכת משפט שהציבור יסמוך עליה, ופעם אחרי פעם הליכוד שוב פעם מעניק את מטריית ההגנה האווירית הזו שביבי כל כך התגאה בה בעבר, ואי אפשר לקדם שככה את מערכת המשפט. הציבור ימשיך למאוס במערכת המשפט ולא לסמוך על מה שקורה שם, וזה פשוט חבל. אני אומר לך באמת, אנחנו רוצים את טובתה של מערכת המשפט. היו לאחרונה כל מיני שיחות ומפגשים בין אנשים שלכם לאנשים של ליברמן, כל מיני ניסיונות. היום ליברמן בא וגם כן זורק את הדבר הזה, בועט בו. הצעה, כולם נגד ההצעה הזאת. ליברמן התנגד, צריך להגיד הצופים, ליברמן התנגד. כן, אגב, רק להוסיף שאם ליברמן היה מצביע בעד, ההצעה עוברת. בוא נשים על השולחן, אפשר גם לשים את הליכוד, אנחנו גם מסתכלים על זה. היו חסרים עוד כמה ח"כים. כן, אבל אם ליברמן מצביע, הסיפור הזה נראה אחרת לגמרי. אז גם הוא לא ראוי להיות איתכם בממשלה. בוא, אז אני מחפש רגע בשבילך חברי כנסת מהמפלגה של ליברמן, אולי תשאל אותם. אני, אין לי תשובה למה הם פעלו כמו שהם פעלו. באמת, הזוי בעיניי. הרי בסופו של דבר, גם הם חושבים שאת מערכת המשפט צריכים להחזיר למקום אחר, מקום יותר טוב. נבצר מבינתי להבין למה הם הצביעו ככה. חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה, תודה. תודה רבה. מה נגיד? את האמת? אם הליכוד האמת היו... האמת היא שכשליש מחברי הליכוד לא באו להצביע. בוא נוריד את המבודדים קורונה. החבר'ה האלה לא ראויים לייצג את הימין שרץ והזיע עבורם. ואני אזכיר לך, אותם אלפי מפגינים באופן קבוע שמפגינים על ענייני בגץ, אותם חברי כנסת, הדגים האלה שאני מכנה אותם, מדרבנים את פעילי הימין, לכו תצביעו נגד בגץ. אני יודע על מה אני מדבר. בוא נשאל אותך את השאלה, בוא נשאל את השאלה. אומר חבר הכנסת מתן כהנא, זה בא מגבוה. אתה יכול להסביר לי את זה? מה יש פה להסביר? פוליטיקה מאוד פשוטה. קודם כל, ראש הממשלה, אם הוא לא אומר למישהו, אל תבוא, הוא ירוץ להצביע להצעה כזאת. תמיד מפעילים את האנשים, ואני יודע שלא אוהבים לשמוע את זה עכשיו בליכוד, אבל זה לא מעניין אותי. זה הוראות של ראש הממשלה נטו. זה היה ניסיון קודם כל גם עם אחרים, היו שיחות גם עם חברי כנסת אחרים, אני לא אומר שמות, שראש הממשלה שוחח איתם היום. וניסו לעשות את זה דרך המפלגות החרדיות שאמרו, אנחנו לא נהיה פריירים בעניין הזה. חכמים, אגב חכמים, ידעו קטם, אפילו שאצלם זה היה עובר הרבה יותר בקלות. אתה אוכל את זה הרבה יותר בקלות מאשר בליכוד. אבל בליכוד הבינו שזה לא עובד ככה, בוא ניתן לכמה חברים, אתה לא יכולתי להגיע, אני לא נמצא. אם אתם לא נמצאים בהצבעה מהסוג הזה, ולא משנה מה הסיבה, אני לא מדבר על קורונה שאתה לא יכול להגיע, אבל מתקזזים, אם אתם לא נמצאים על הצבעה מהסוג הזה, כולל ראש הממשלה, כולל ראש הממשלה, אתם לא ראויים. טוב, עכשיו צריך להגיד, השר אבי ניסנקורן עלה על דוכן המליאה ונאם את הנאום, אני מתבייש, אני מתבייש בליכוד, אני מתבייש בימינה, אני מתבייש בשרת המשפטים לשעבר, וכולי וכולי וכולי. אני לא מבינה מה קורה במפלגת הפקידים הזאת. השופטים מעל הדמוקרטיה, אני באמת שואלת, השופטים מעל הדמוקרטיה, אתם לא רוצים אתם לא רוצים להבין מה קורה במערכת המשפט? זה דבר אחד. דבר שני, מדבר על ההסכם הקואליציוני. בהסכם הקואליציוני אין שום עניין של הקמת ועדה. אפשר להקים ועדה, זה לא פוגע בהסכם הקואליציוני, זה חרטוט של כחול לבן. אנחנו ישראל, דרך האבות על ציר 60, ובאופן טבעי מרחבי הארץ הנפלאים האלה מלאים באתרי מורשת עתיקים שמלמדים על ההיסטוריה המאוד עמוקה ושורשית של העם היהודי בארץ ישראל.
ולצערנו הרב, גם עכשיו, כששטחי סי ביהודה ושומרון עדיין בשליטתנו, ואדוני השר במשרד הביטחון, איך אומרים, לפתחך לטפל בזה, הם עוברים מסע של הרס בסדרי גודל יותר גדולים ממה שעשו דאש מזמנו, כשהלכו והשחיתו וניסו כן את כל ההיסטוריה להשמיד. סקר שנערך עבור פורום שילה ממש לאחרונה גילה שוד, ביזה והרס עתיקות בלמעלה מ-80%, ויש מאות אתרי המורשת ביהודה ושומרון, כמו לדוגמה בתל ארומה, מבצר חשמונאי היסטורי, אסרת בה, עוד פעם, בלב הבקעה, מבצר חשמונאי, מזמנו רשות העתיקות חששה לחפור אותו כדי שהוא לא יתמוטט. את שודדי העתיקות זה כמובן לא מעניין, ולצערי הרב, גם את המנהל האזרחי זה לא מספיק מעניין. אנחנו אגב ניסינו הרבה מאוד זמן להכניס את פקחי רשות העתיקות, שיודעים את העבודה ועושים אותה מצוין בצד המערבי של הצד, הקו הירוק, לקבל סמכויות מהמינהל האזרחי ולהביא לידי ביטוי את היכולת ואת ההיכרות, את המקצועיות שלהם ולטפל. אני חושב אגב ששני השרים החשובים שיושבים כאן יכולים לחבור ביניהם ולהכניס, ואם צריך לשאת עוד תקן או שניים של פקחים, כי זה באמת באמת נורא והיום. זה עלול להיות חמור הרבה יותר אם חלילה האזורים האלה יופקרו. עמדתי על תוכנית נתניהו טראמפ ידועה, אני חושב שהיא רעה. טוב, אלה הדברים שחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' מקדימה מצטרף אלינו. חבר הכנסת שלמה קרעי, ליכוד, שלום. שלום וברכה. נו, תן לי ככה את ההגנה שלכם, הגנה. איך הליכוד, איך קורה שבמשמרת של הליכוד ההצבעה הזאת נופלת? קודם כל, זה לא הגנה, זאת התקפה. ימינה, שבאופן פופוליסטי מגישים הצעה כזאת, כשהייתה להם שרת משפטים מטעמם, 4 שנים, ולא עשתה שום דבר. בוא, בוא, כהנה, מתן כהנה, בוא, לא נצוק מהיציע, בוא, בוא. קדימה. בוא לעמוד אחריכם. כן. מה, לא, שתדבר. שרת המשפטים. שרת המשפטים מטעמכם, 4 שנים הייתה, לא עשתה שום דבר, לא יעזתם מעולם להגיש, לא יעזתם להגיש ועדת בדיקה, ועדת חקירה, שום דבר בזמנכם, הכל היה טוב ויפה. עכשיו, גם אם הייתם בקואליציה והייתם מקבלים את הג'ובים שלכם לפני חודשיים, לפני 3 חודשים, לא הייתם מעיזים להעלות הצעה כזאת. אנחנו כאן, למרות שזה, ראית איזה מאבק יש לנו בתוך הקואליציה, והממשלה הזאת היא חשובה מספיק, יש לנו המון דברים שבשבילם הקמנו את הממשלה הזאת, כמו הריבונות עומדת על הפרק, כמו המשבר של הקורונה, הבריאותי והכלכלי, בכל זאת, כי זה אלה הערכים שלנו שאני נאבק עליהם כבר תקופה מאוד ארוכה. אני הגשתי בקשות לדיונים מהירים, ולא אתה מתן, בקשה לדיון דחוף בוועדת חוקה על ניגודי העניינים, הגשתי תלונה על אסתר חיות לנציב קבילות השופטים. אני עושה את כל זה, ואתם באים וכדי לנגח רגע, אותנו בקואליציה. שלמה, אני רוצה פה כזה. בהזדמנות הזו לתת מילה טובה לשלמה, כי באמת אני חושב שהלב של שלמה נמצא במקום הנכון. אבל באופן עקבי, פעם אחר פעם, גם האצבע. כמעט תמיד. פעם שעברה שחוק היועמ"ש עם הצבעת הנגדית. חוק זה משהו אחר, יש הסכם קואליציוני, זה שונה. בסופו של דבר, פעם אחר פעם, הליכוד באופן, בכוונת מכוון, מטרפד את ההצעות שלנו, שנועדו להחזיר את בית המשפט העליון למקום שלו, ולהגביר את האמון של העם במערכת המשפט. עכשיו על הטענה המגוחכת ש4 שנים שהיינו בקואליציה לא עשינו את זה, הרי בנימין נתניהו בכל הזדמנות התגאה במטריה האווירית שהוא מעניק למערכת. לא, באמת, זאת המציאות. כל דבר שהשרה שקד ברוב תבונתה ניסתה לעשות, בנימין נתניהו והליכוד תרפדו את זה פעם אחר פעם. תפסיק. זה בלתי אפשרי. כשאתם עושים משהו, אתם לוקחים קרדיט שאתם לא עושים, אתם אומרים ראש הממשלה אשם. שלמה, שלמה, נו, אפילו ילד בכיתה א' מבין את זה. שלמה, האג'נדה שלנו היא ברורה מאז ותמיד. הייתה יושבת ראש ועדת שרים לחקיקה, היא עצרה כל דבר שלא מצא חן בעיניה. היה לה כוח בלתי מוגבל לעשות דברים, והיא לא עשתה שום דבר. שלמה, מה זה בלתי מוגבל? היה לה ראש ממשלה שתרפד כל פעם את ההצעות שהיא רצתה לקדם. נו, באמת, מה? אני חייב לשאול אתכם שאלה. באמת, אני מסתכל מהצד עכשיו כאזרח, עזבו עיתונאי. זה נראה כמו גנון. בשביל זה הימין הלך לבחירות. זה נראה כמו גנון, אתם רבים כל הזמן ביניכם, במקום להתאחד לעבוד יחד. זה נראה רע, חבר'ה, זה נראה רע. נכון, כי אנחנו רוצים שהם יבואו יחד איתנו לקדם את ערכי הימין, אבל הם מקדמים רק את הערכים של ניסנקורן. לצערנו, ימינה בחרו בנזיד העדשים על פני הערכים ואידיאולוגיה. מה קיבלנו? איזה נזיד? בגלל שלא קיבלתם את נזיד העדשים, בחרתם ללכת לאופוזיציה. בגלל שלא קיבלתם, אם בנט היה מקבל שר הבריאות, היה מקבל את מה שהוא ביקש, הייתם בקואליציה. נזיד העדשים, אם יש לכם ערכים ואידיאולוגיה, נכנסים תחת האלונקה, בזמן של משבר כל כך חמור, עם דברים כל כך חשובים לקדם, לא יושבים באופוזיציה, רק תוקפים ויורדים.
ידידי, אנחנו רואים, לכל הכיוונים. אנחנו רואים שמזל גדול שלא נכנסנו לממשלה שלומיאלית הזו, שלא מצליחה לקדם שום דבר, לא בקורונה, לא במשילות, לא בהחלת ריבונות, לא בכלכלת הריבונות, לא בכלום. החלת הריבונות תקרה, הממשלה הזאת קמה בשביל החלת הריבונות. זאת הזדמנות היסטורית שאתם אגב מנסים לטרפד אותה, כי אתם לא יושבים בקואליציה. אנחנו נעמוד בחוץ ונמחא כפיים אם רק תעשו את הדברים הנכונים. מסע דה-לגיטימציה נגד הריבונות, גורמים לריבונות הזאת באמת להתמסמס קצת עכשיו. יש כל מיני עכשיו התלבטויות אצל האמריקאים. בוודאי, הרי אתם מובילים את המסע הזה כנגד הריבונות, שלפני שלושה חודשים, לפני שנכנסתם, בנט אמר, ההיסטוריה דופקת לנו על הדלת. אנחנו אסור לנו לפספס אותה, רק לא נכנסתם. אם הריבונות מבחינתך זה הקמת מדינה פלסטינית, אז כן, אז אנחנו אין שום הקמת מדינה פלסטינית. גם ראש הממשלה אומר, מה שיגיע לשולחן הממשלה זאת רק החלת הריבונות והחוק הישראלי. תשתו קצת מים, יום צום היום, אתם צריכים ככה לא מהערב, אז מתחילים להיכנס לעניין מחר, בסדר, זה אותו דבר, זה כבר היום. אנחנו גם נהיה ערב עם משדר מיוחד מהכותל בעניין הזה. טוב, שמעתם את הדברים, אבל באמת, הדברים אני רוצה להגיד משהו, משפט. חבר הכנסת קרי מתייצב מול המצלמות ומדבר אחרי שההצעה הזאת נפלה, וצריך להגיד, תמיד, אגב, אנשי הליכוד לא היו, וזה יאמר לזכותו, ואנחנו גם יודעים את דעתו על מערכת המשפט. יצאה הודעה מפורשת גם מהליכוד, בסיעת הליכוד. אנחנו מבקשים מכל חברי הסיעה להצביע בעד, גם מי שאולי חושב אחרת, הדרישה הייתה להצביע בעד, לא ראיתם אפילו אחד שנמנע או שהצביע נגד, מי שלא היה, מסיבות של בידוד, מסיבות של קיזוזים, מסיבות ראש הממשלה יושב בדיונים מאוד מאוד חשובים, גם אחרים, לא פחות חשובים, על אבטלה ועל עצמאים, והדברים האלה לא פחות חשובים. אנחנו אומרים שאנחנו עוסקים, כחול לבן הטענה שלהם הייתה, יש קורונה ויש מובטלים. נכון, אנחנו יושבים כאן לילות כימים, עשרות שעות של דיונים על מובטלים ועל עצמאים, ומצליחים לעזור ולהשפיע ולהכניס עוד קבוצות ולסייע לעוד אנשים, אבל לא ייתכן שמערכת המשפט, המערכת שכולנו רוצים שהיא תהיה טובה וחזקה ושאמון הציבור יחזור בה, לא ייתכן שאותם שופטים יעשו מה שהם אז רוצים. איפה הליכוד? הם לא באו היום. אתה אומר לא ייתכן, אתה תגיד לחברים שלך. אבל לא, צריך להגיד, לפחות חצי מהרשימה, שכולל ראש הממשלה, היו צריכים להגיע היום. לא חצי מהרשימה, 23 הצביעו בעד. חצי מאלה שלא הגיעו, אני מתכוון. אלה שלא הגיעו, אז חלק מהם היו בידוד, חלק מהם היו מקוזזים בקשר להצעה הזאת, חלק מהם יש להם אולי דברים שקשורים לעניינים האישיים שלהם. אז אני מציע להם שגם לא יעמידו את עצמם לבחירות באותו יום, הם יהיו עסוקים, אז שגם לא יבואו לבחירות. לא, אין דבר כזה. על זה עם ישראל הלך לבחירות. אז שתבין, זאת לא הצעה. חבר הכנסת קרי, על זה עם ישראל הלך לבחירות. על זה אתם מקבלים מנדטים גם בסקרים כל הזמן. ולכן ואתם צוחקים על כולנו בפרצוף. ולכן אנחנו יוזמים דיונים צעד אחרי צעד. פניתי בבקשה לדיון דחוף בוועדת חוקה כבר לפני חודש וחצי. יעקב אשר, אבל מה זה עוזר אם אתה פונה וראש הממשלה נותן למישהו אחר לא לעשות? לא, זה יעקב אשר, הוא לא מהסיעה שלנו. לא, אני מדבר בתוך המפלגה, אנחנו יודעים על מה אנחנו מדברים. לא, לא, לא. מה זה עוזר אם אתה פונה בעניין מנדלבליט וכל היתר שותקים? מה זה עוזר אם אתה פונה בעניין שלומית ברנע פרגו וכולם שותקים? אז מה זה עוזר? אז הליכוד לא מתפקד. הליכוד היום, תסלח לי, זה מלכוד. שותקים או לא שותקים, מלכוד לימין. כל אחד מבטא את עצמו בדרך שהוא בוחר. אני לא נכנס ולא דובר של אף אחד מחבריי, אבל אנחנו בליכוד, זו בפירוש האג'נדה שלנו, להילחם למען שקיפות, למען טוהר מידות, למען הסרת חומות והביצורים מאחורי צווי איסור הפרסום האלה של היועץ המשפטי ושל הפרקליטות ושל מה שקורה עם ניגודי העניינים במערכת המשפט. זו האג'נדה שלנו, אנחנו נאבקים עליה, לא תמיד זה מצליח, אני מצטער מאוד שהיום זה נכשל, היה סיכוי מאוד טוב שזה כן יעבור, לצערי זה לא הלך, לא הצלחנו לשכנע מספיק אותם חברי אופוזיציה גם, שיש עתיד וליברמן, קודם כל צריך לשכנע בבית אצלכם לא כולם היום משוכנעים. הבית שכנענו, אבל אותם חברי אופוזיציה, ליברמן ויש עתיד, שתמיד צועקים שחיתות, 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 הנה פה עכשיו, שיש דברים כל כך ברורים, שכולם מסכימים שזה לא בסדר, הם פתאום לא מוכנים ומצביעים נגד הבדיקה ונגד השקיפות. קרי, אתה לא רציני איתנו, נכון? באמת עכשיו. הרי אם מה שאתה טוען נכון, תעלו בעוד שבועיים את ההצעה הזאת ותעבירו אותה. קודם כל, בוודאי שאנחנו נמשיך, אנחנו ממשיכים להוביל. ההצעה הזאת גם הייתה, אגב, מונחת על השולחן שלי. לא רק בנושא הזה, גם בנושא של מנדלבליט. אז היא תעלה עוד פעם? היא תעלה שוב פעם. מתי? אני לא יודע, אני עובד על זה בצורה סדורה. אני פונה דבר אחרי דבר, פניתי לנציב תלונות השופטים, על אסתר חיות על ניגודי העניינים, אני מנסה להקים ועדת משנה בתוך ועדת חוקה שנוכל לזמן אותם. אתה יודע שהתונאי לא אליך, אנחנו לא מתוננים, אתה בא ומדבר ומעלה. כשאני אומר אני, זה אומר הליכוד. אז זה לא נכון, אתם לא משדרים על אותו, זה לא נכון. בוודאי שזה נכון. אתה מסכים איתי שזה הזוי, שזה הזוי. אתה שומע את ראש הממשלה עומד ואומר את הדברים לתקשורת בצורה מאוד מאוד ברורה, מאוד חריפה. אנחנו לא יכולים לתת יד למערכת משפט שמסתתרת. צייץ היום מיקי זוהר, שלמה אתם אומרים שקיבלנו החלטה, עוד לא קיבלנו, אנחנו דנים בזה. מה, ב-DNA של הליכוד? זה לא קיים? צריך לדון בזה? אז אני אסביר לך, זה מאוד פשוט. הממשלה הזאת קמה עם הסכם קואליציוני.
אם אנחנו רוצים לפרק את הממשלה, אז אפשר לפרק את הממשלה, ואז לא נצליח לעשות שום דבר. ועדות חקירה פרלמנטריות לא מופיעות בהסכם הקואליציוני. בדיוק, ולכן זה מה שהם בדקו. בדקו האם זה יש פה הפרה של ההסכם הקואליציוני. ברגע שהבינו שאין כאן הפרה של ההסכם הקואליציוני, אז ודאי שאנחנו עומדים על הערכים שלנו, וזה מה שעשינו. הבדיקה הזאת הייתה לבדוק האם זאת לא הפרה יסודית של ההסכם הקואליציוני. אלה הדברים. חבר הכנסת שלמה קרעי, ליכוד, תודה. באמת, מעריכים את זה שהתייצבת מול המצלמה. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. חזרנו לשידור. תשמע, תכף נראה את הנאום של השר ניסנקורן. כל המאבקים האלה שאנחנו רואים בימין, צריך להגיד, הגענו למקום שהמערכת המשפטית עומדת בראש סדר העדיפויות של, לפחות של בוחרי הימין אפשר להגיד, אבל בכלל מקיימים את הדיון הזה במדינת ישראל בין ימין לשמאל, משום מה, כן, אני אומרת משום מה, אולי אתה תשלים לי, מה יש לניסנקורן להתנגד לכל העניין של ועדת חקירה בענייני שופטים? אולי זה קשור לממד החמישי שאתמול חזר לחיינו אחרי שמשטרת ישראל מסרבת לחקור את הנושא? אולי זה קשור לקלטות של השר אשכנזי? יש כל מיני נושאים שיכולים פתאום לעלות לי לראש בנושא הזה. ו... קודם כל הכל קשור, אבל נתחיל בזה שנאמר הרי הבחירות מה היו? רק לא ביבי ובגץ, זה העניינים שהיו על סדר היום בבחירות. אז רק לא ביבי לא הלך להם. הבגץ זה הדבר שנשאר, ואני גם חייב לומר שאני בטוח ששופטי בגץ היום הביטו למסכי הטלוויזיה, ראו את ההצבעה והתחילו לחייך. באומרם, אנחנו ממשיכים לנהל כאן את העניינים. כן. ולעשות מה כן. שאנחנו רוצים, וגם כן. עינויים שנמצאים כרגע על השולחן, כן. יעברו עכשיו בקלות, אף אחד לא יעצור ואף אחד לא יבדוק. תראי, אני בניגוד לאחרים, אולי לא לכולם, אני לא מתרגש כל כך ממה שאומר שר המשפטים. למה אני אומר לך? לא נעים להגיד, הוא לא מייצג אותי. הוא מייצג מיעוט קטן. הוא שר שנכנס עם הליכוד לממשלה. בסדר, לא, אני לוקח את זה לשם. כן. הוא הבעיה של נתניהו. הוא לא הבעיה שלי, אני לא בחרתי בו. הוא הבעיה של נתניהו שנתן לו להיות שר משפטים. יגידו, אין ברירה, יש ברירה. היום קיבלנו תשובות. היום קיבלנו תשובות כשיש ברירה ואפשר לעשות בקלות, לא עושים. ואנחנו ידענו, דיברנו על זה גם את אני ויערה לפני זה, שזה לא יעבור. אבל לפחות רצינו לראות הצבעה. בואו תהיו עם מה שהבטחתם לנו. תגיד, אתה מוכן להסביר לי מה קורה עם ליברמן? חבר הכנסת ליברמן, תשמע, הוא כל הזמן, איך הוא אומר, ראש ממשלה וחיתולים מחליפים מאותה סיבה, נכון? הוא אמר את המשפט המזעזע הזה? הנה, הביריון הגדול הופך להיות נמלה קטנה. תראי, ליברמן הוא פוליטיקאי, בוא נגיד בלשון המעטה, לא טיפש. הוא יודע את העבודה, הוא יודע לעבוד. סיבותיו עמו, אני לא יודע אם זה בגלל מה שכותב יואב יצחק, לא יודע, אני לא יודע, אבל יכול להיות, יכול להיות שהוא חושש גם כן מאימת בגץ, אני אגן עליכם, בדיוק אותו סיפור כמו חבריו של ניסנקורן, זה אותו רעיון, יכול להיות שזה בא משם, אני לא בטוח שדווקא בנקודה הזאת זה השנאה הזאת לנתניהו. כבוד השר, כבוד השר, אתה מוזמן לבוא להתראיין בערוץ 20, אנחנו בשידור חי, אנחנו בשידור בוא, חי, בוא כן, כאן הכל הולך. בוא תתראיין, כן. בוא, יאללה, אתה לא יכול לסרב לנו בשידור חי. אין בעיה, גם אם זה השידור מת, הייתי בעיה, משהו אחר. אצלנו תמיד הכל חי. טוב מאוד. מה שלומך? בסדר, אבל די מאוכזב. מההחלטה של הליכוד להביך את הקואליציה בהצבעה לא צפויה כנגד ההסכמים שלנו ובמלחמה על הקורונה קבענו שזה המיקוד. מה אתם מביאים עכשיו חוק שפוגע בבית משפט עליון? פוגע במי? בבית משפט עליון. למה? שנייה סמוטריץ' באופוזיציה מקשקש בזנב של הראש שלנו והליכוד מתיישר לפי סמוטריץ'. הרי יש חילוקי דעות בין כחול לבן לבין הליכוד בדת במדינה ביחס לבית משפט עליון. לנו חשוב בית משפט עליון. לנו חשוב חופש דת. הצבענו איתם על חוקים, מנענו חוקים של האופוזיציה שהם העקרונות שלנו. ואתם תביכו אותנו בחוק שלא מוסכם עלינו. זה ברמה של הסכמים... זה ברמה פוליטית, מה ברמה עניינית? לא, ברמה של עמידה בהסכמים. זה לא רק פוליטי, זה התנהגות אתית. לגבי החוק עצמו, כל סוגיית ניגוד העניינים חלה על כל עובד מדינה וכל משרת ציבור. גם אני, כחבר כנסת, נכנס לתפקיד חותם ניגוד עניינים. נכנסתי עכשיו למשרד הביטחון, חתמתי תופס ניגוד עניינים. הייתי ראש עיר, חתמתי תופס ניגוד עניינים. זה חל על שופטים, זה חל על שרים, על חברי כנסת, על ראשי עיר. שופטים משהו... זה חל גם על מנדלבליט אז. יקר, רק משפט אחרון. אם זה לא עובד, משנים את סוגיית ניגוד עניינים לכולם.
לא בונים חוק מיוחד שתוקף את שופטי בית משפט עליון. תביא חוק שמשפר את הבקרה לניגוד עניינים לכל עובד ציבור. נחתום עליו. הם לא כפופים לניגוד עניינים. הם לא כפופים לניגוד עניינים. הם ממלאים טופס. הם ממלאים את הניגוד העניינים, רשימת אמנויות. סליחה, כבוד השר, אני אסיים את השאלה. בבקשה, צודקת. הם מכניסים ומוציאים את אותם מי שמגדירים ברשימת אמנויות כאוות נפשם. ראינו את הדוגמה של השופט קרא, ראינו דוגמה של שופטים נוספים. זה לא יכול לעבוד ככה, מישהו צריך לבקר. מי שומר על השופטים, חוקר אותם, מבקר אותם? רוב שופטי ישראל בעיניי אמינים וישרים. גם בארזים נפלה שלכת, כן, או שלבת, כל אחד יחליט מה המילה, כן. אבל היו מקרים ששופטים מעלו בתפקידם, כולל שופט שברח לחוץ לארץ וחזר ולקח את הדין שלו, ושופטים אחרים שהותחו מתפקידם. אנחנו צריכים לעשות בקרה על מערכת המשפט, אבל לא שירגישו מאוימים ונרדפים. אם אנחנו רוצים לטפל בניגוד עניינים כטיפול שורש, זה על כל אדם, זה לא חוק מיוחד לשופט. אבל העם מרגיש מאוים. העם, אתה יודע שהרוב נמצא בדעה הזאת. אתה יודע שהייתי ראש עיר. אז היום אומרים לי, יש איזה, הרחוב כועס עליך, אז שאלתי איזה רחוב ואיזה כתובת, כי יש עם כזה, ויש היו עם בחירות. אני... לא, יש עם שאומר, בסדר, נשמור על הדמוקרטיה. אני הייתי דובר ראש עיר פעמיים, ואחד אומר יותר מדי האלה. דמוקרטיה, יש כמה עמים בישראל, והעמים האלה צריכים... היו בחירות, הבחירות דיברו בעד עצמם. הבחירות אמרו שהעם חצוי. הבחירות לא אמרו שהעם חצוי. והם אמרו את זה שלוש פעמים. הבחירות לא אמרו שהעם חצוי. אתה מאמין שבנימין נתניהו מבין פוליטיקה? אז שלוש פעמים הוא ניסה לנצח והלך לאחדות, כי העם חצוי. העם חצוי, אין הכרעה. ימין ושמאל זה דבר מתוח, זה חצוי. ולכן זה מחייב אותנו לעשות הסכמות רחבות בעם. אדוני השר, מה אתה אומר על ניגוד העניינים של מנדלבליט ואשכנזי? פרשת הרפז. פרשת הרפז. הכל מול פרשה מוסתרת. אתה ראשון כאן חלוץ שמדבר על ניגוד עניינים. קדימה. פרשת הרפז נחקרה ונבדקה. לא, היא לא נחקרה בלי חומרים ידועים. תשמע, רגע, אתה שופט. אתה חוקר משטרה. אנחנו מדברים על השופטים, על הבעיה הזאת. בדיוק אנחנו מדברים על הבעיה הזאת היום. ידידי, אני לא מכיר אותך. לי קורא מיכאל ביטון, נעים מאוד. בועז גולן. נעים מאוד. טוב שאתה צופה בנו לפעמים. אני הייתי באולפן של 20. עקוב אחרי החשיפות, גם תראה את כל העניינים של אשכנזי. זה הבעיה. אין לי, לא מגיע לטלוויזיה. אז אתה לא יודע על הקלטות של מנדלבליט כנראה. לא, אני באמת יודע, אבל תקשיב. הדבר הזה נחקר, נבדק, עם ועדות, עם בקרה, עם משטרה. עכשיו, אם מישהו מצא עילה, עכשיו אתה... אתה שומע את נציב תלות הציבור אומר שזה לא, שלא נבדק. אתה מצאת עילה. שחייבים לחקור את זה שוב, שיש בזה משהו פלילי, לך למשטרה. אומרת ועדת האיתור, ותלך למשטרה. אבל השר, אתה מדבר בהיגיון, ואני שואל אותך, אומרת ועדת האיתור, אומרים חברים בוועדה, בקולם, אנחנו לא נחשפנו לחומרים האלה, אם היינו נחשפים לחומרים האלה, מנדלבליט לא היה מאושר. תגיד. אתה לא חושב שצריך לפרסם את הקלטות של מנדלבליט? עכשיו אתה תענה לי בהגינות. לא, אל תהיה פוליטיקאי, אנחנו שואלים אותך. אני לא פוליטיקאי, אני שואל אותך. אם אתה חושב שאתה צריך שצריך. אני חייב להיות. אם צריך. אני שואל אותך. אותו מנדלבליט, שבנימין נתניהו מינה אותו כמזכיר הממשלה. אני מאשים גם אותו, מה זה קשור? ואחרי זה יועץ משפטי לממשלה. מאשים גם אותו. הוא נתן בו אמון. אני מאשים גם אותו. האמת שהייתה ועדת איתור. הייתה ועדת איתור. הוא המועמד היחידי שהיה, אבל לא מסנגר על נתניהו. ומה השתנה הלילה הזה, מכל הלילות? אני שואל אותך, אתה בעד חשיפת הקלטות של מנדלבליט? אני בעד שקיפות בכל דבר. זאת אומרת, אתה בעד חשיפת הקלטות. אם זה לא פוגע בביטחון ישראל, לא, זה, ואם זה לא פוגע בדברים שלא ראוי לפגוע. אז אתה בעד, הבנו, אז אתה בעד, ביטון. כי זה לא נמצא בבית המשפט בצו איסור הפרסום, לא, הקטע... לא, אני חושב שהיה לא, נימוקים הבקשה, לאי חשיפה הבקשה היא לא על של הקטע צינת של... הפרט או כן, דברים אחרים. כן, אבל הבקשה היא לא עליהם, על יתר החומר. אז הנה, יש לנו שר בעד. אבל הנה, חבר'ה, היה לנו רעיון ארוך יחסית לזה שהוא נוצר במסדרון. יחסית לזה שאתה לא נמצא אצלנו הרבה. אני אבוא, בוא. השר ביטון, אני חייבת שאלה. אני חייבת שאלה אחרונה. אנחנו רואים את ניגודי העניינים של... רשימת האמנויות וכולי ניגודי העניינים שקלמן ליבסקין חושף לכאורה של שופטים. אנחנו רואים שמשטרת ישראל מסרבת לחקור את פרשת הממד החמישי אתמול, הם הודיעו בעניין הזה, ואנחנו רואים את ניגודי העניינים של היועץ המשפטי מנדלבליט. עכשיו אתם אומרים, וראיתי את הנאום, נאום אני מתבייש של השר ניסנקורן. כל זה לא מפריע לכם? זה לא רעידת אדמה מבחינתכם? עכשיו אני אגיד לך. אתם, זה לא האישיו. הציבור מאבד אמון במערכות הללו. זה לא מפריע לכם. אתה במשרד הביטחון. לנו יש רק משטרה אחת. ברור. ורק בית משפט אחד. וגם שעשו עוול לימין בהתנתקות, הם עתרו לבגץ. וגם שפינו למישהו את הבית שלא כחוק,
ביהודה ושומרון הוא הלך לבגץ, גם הימני. כן, בגץ לא היה איתה. גם היהודי שהצביע עכשיו בעד חקירת שופטי עליון. בסוף זה בית משפט אחד ומשטרה אחת שאמורה להגן על כולנו. אני לא אומר שאין מה לשפר ומה לתקן, גם במשטרה וגם במערכת המשפט. אף אחד לא חף מבקרה. אנחנו פשוט נגד איזו תוכנית של הפחדה של האנשים האלה. זה מה שמפריע לנו. ואני גם אומר לך, צריך להיות אגון. הרי נניח מפכ"ל המשטרה. בסדר, איש מהציונות הדתית, איך קוראים לו הקודם? קוראים לו אלשך. ולמרות שהוא מהציונות הדתית, הוא העביר את הממד החמישי ביחד עם גנץ וחברכם רם בן ברק. רוני אלשך היה בשבק. נקרא לדגל על ידי בנימין נתניהו לתפקידו. לא, נקרא מישהו אחר, עשו לו עליהום, ואז הוא הגיע. מזכיר הממשלה הטוב של בנימין נתניהו מנדלבליט, נקרא לדגל על ידי בנימין נתניהו להיות יועץ משפטי לממשלה. אם משהו בסוף ישתבש, אתה לא יכול לשנות את כל התפיסה שלך על אנשים שאתה חושב שהם טובים, רק בגלל שמשהו משתבש לך בדרך. זאת תפיסתי. השר מיכאל ביטון. רגוע, הוא רגוע, לוואי שכולם היו רגיעים, את זה אני לוקח ממנו. התשובות מטרידות אותי. את זה אני לוקח ממנו. כן, לא, אבל הוא רוצה לחשוף את הלכות מנדלבליט, יפה. תודה רבה. השר מיכאל ביטון, שר במשרד הביטחון, תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, אנחנו חוזרים עם חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' שיהיה איתנו כאן בריאיון. טוב, אנחנו חזרנו לכם, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', כן? איש המסיבה, איש הקרנבל היום, נכון? מצטרף אלינו, שלום. שלום, שלום. קודם כל אני רוצה לפרגן לכם, לערוץ 20, לקחתם את זה ברצינות, הבנתם כמה זה קריטי, כמה המבחן הזה הוא מבחן אמיתי למי שמגדיר את עצמו ימין במשך שנים. אנחנו הרי נושאים את הצורך הקריטי הזה לתקן את מערכת המשפט. הרי בית המשפט העליון הוא הסכנה הכי גדולה היום לאופי גם היהודי וגם הדמוקרטי של מדינת ישראל. בשורה של פסיקות מקוממות, הנה רק בימים האחרונים. תן לי דוגמאות. בואו, הפסילה של כל החוקים שאמורים היו לאפשר למדינת ישראל להוציא מכאן את המסתננים, חוק הפיקדון, 3 פעמים את חוק המסתננים. הנה, אותו בגץ שעכשיו מאפשר לאזרח כאן בישראל, לא יודע כמה מאות מיליוני פליטות שבמדינות המוצא שלהם יש אולי איזו סכנה מעורפלת, לא ודאית למילת נשים, ורק אתמול הנשיאה חיות מחליטה שהיא לא מוכנה לקיים בדבר הזה דיון נוסף וסוגרת את הדלת לפני היכולת להרחיק מכאן כל עכשיו מוסלמית שתבוא מאיזושהי מדינה בעולם ותסתנן למדינת ישראל, וכנראה לא חסך לעשות את זה למרות הגדר. תספר סיפור סבתא, לא יבדקו, לא יחפשו הוכחות, ומיד מקבלת מעמד של פליטות. הפגיעה בביטחון, בואו, כל פסקי הדין שקושרים את הידיים של חיילי צה"ל, הפגיעה ברוב היהודי של המדינה, הפגיעה בשבת, בכשרות, בגיורים, באמת, ביכולת שלי כאדם דתי, של החרדים, לחיות על פי אורחות חיי, לא מבקש לכפות שום דבר על אף אחד. אני מבקש לקיים אירועים בהפרדה בין נשים לגברים, אשתי מבקשת את זה. הבג"ץ באמת הוא האויב הכי גדול היום של, של, של המדינה היהודית, ואגב גם הדמוקרטית, מכיוון שההתערבות של בג"ץ פעם אחר פעם אחר פעם בהחלטות של הבניין הזה, של בית המחוקקים ושל הממשלה, אין בזה שום דבר דמוקרטי. כשניסן קורן מדבר היום על הדמוקרטיה, הוא נושא את שמה של הדמוקרטיה לשווא. הוא נושא את שמה של שלטון החוק לשווא. לומר שכשהכנסת תפקח, שאלתי אותו, אדוני שר המשפטים, ועדת חקירה פרלמנטרית זה כלי שכתוב בחוק. הכנסת היא הריבון, אי אפשר לדבר על זה שהכנסת היא הרשות המפקחת על הממשלה ועל הרשות השופטת, ואז שהכנסת מבקשת לבצע את עבודת הפיקוח, אגב באמריקה זה קיים מצוין, אז לטעון שזה חורבן הדמוקרטיה. אני בעיקר, אני אומר שוב, כואב לי מליברמן, באמת באמת לא היו לי ציפיות, האיש הזה לא מאמין בשום דבר חוץ מאשר בעצמו, ומאמין שהוא שובר את כל סיי גינס של זיגזג אפשרי בכל תחום. כואב לי אם הליכוד היה מתגייס. משהו מכם דיבר עם ליברמן? בטח. היום דיברנו איתו, אני גם דיברתי איתו היום, ודיברנו עם אחרים. ומה התשובה, מה הוא אמר? אז אני משאיר לך... התשובה ליברמנית האופיינית? התשובה שלי הייתה, אני נגדך סמוטריץ', בסדר, זה ליברמן קלאסי. אני מציע רק לצופינו. הוא איש ימין, לא? הוא לא איש ימין, הוא איש ליברמן. ואני מציע לצופינו לחשוב מה גורם לליברמן כל כך לפחד להרגיז את מערכת המשפט. אולי באתר של יואב יצחק יש כמה תשובות בשאלות האלה. אמר כאן קארי, חבר הכנסת קארי, לפני כמה דקות, לימין, לימינה, הבית היהודי, כולם לפני 4 שנים הייתה הזדמנות לעשות את הדברים האלה, לא עשו, זו הטרלה במילים אחרות. זו הטרלה? תראו, מי ש... כן. מי שבלם... אני חבר כנסת סך הכל 5 שנים, הייתי כאן ב4 שנים,
בקדנציה של הכנסת ה-20, הגשתי את הצעת חוק לפסקת ההתגברות, ולשינוי השיטה של בחירת שופטים, ולביטול עילת הסבירות על החלטות של נבחרי ציבור, ולהחזרת המגבלות על זכות העמידה. מי שבלם שוב ושוב ושוב את ההצעות האלה ולא נתן להם לעלות, היה אחד בלבד, קוראים לו בנימין נתניהו. אתם כל הזמן מאשימים אחד את השני. אנחנו בהלם. אבל, רגע, אבל אני לא צריך שאני אאשים. תיכנסו ותראו, תחפשו את הרעיון הזה שנתניהו מסביר. פעמיים. פעם אחת באיזה פורום עם בייניש, שהייתה נשיאת בית המשפט העליון. פה במליאה. העלית הסרטון היום. כן, שהוא מסביר כמה הוא שומר על שלטון החוק. אנחנו הגשנו את הצעות החוק האלה גם בכנסת ה-20. הם נבלמו. לפעמים היה מאוד נוח לנתניהו לשים בפרונט את, כן, את כחלון, שהוא יהיה השכפץ, יחטוף את כל הביקורת, והוא זה שתמיד בלם את זה. פעם אחר פעם ניסינו, פעם אחר פעם הוא בולם. אגב, אני כן רוצה לברך אותו על ההחלטה היום, לאפשר לליכוד להצביע בעד. אני חושב שחבל שהוא לא הופיע כאן בעצמו והצביע בעד. אם הוא היה מופיע, סביר להניח שעוד לא היינו צריכים יותר מ10 חברי כנסת מהליכוד היו באים ומצביעים בעד, והיינו מתחילים תיקון היסטורי. תדמיינו עכשיו את השופטים באים לכאן לכנסת, יושבים בפורום רציני על דוכן העדים ומצליחים להסביר את ניגודי העניינים שלהם. פשוט נבוא מקרה, ניקח את קלמן, ניקח את התחקיר בכאן, ניקח תחקירים שהיו בהארץ. תן לי 2-3 דוגמאות לדברים שעלו אצל קלמן, מי שלא מכיר, ככה בוא ניתן להם 3. בוא, הנשיאה חיות מצביעה בוועדה למינוי שופטים ומנה את המתמחה שלה לשופטת. והיא דנה בתיקים של חברות ביטוח שמשרד שבעלה שותף בו מייצג אותם. ואחר כך ההתפלפלויות האלה, זה כן, זה לא כלל, זה כלל החזקות, לא כלל ביטוח, ואז מתברר שזה אותן עלה, אותם חברי דירקטוריון, בעצם שתי חברות שאחת היא חברת בת של השנייה. באמת גלגולי עיניים, אני תמיד אומר שהמבחן האמיתי, וקלמן ליבסקינד שצריך לפרגן לו על הרמת הכפפה בעניין הזה ועל העבודה היסודית שהוא עושה, הוא הרי תמיד אומר, המבחן הוא, קחו את השם חיות, תשנו בנתניהו, קחו את השם דוד חיות, תשנו לדוד שמרון, או דרי, או כל אחד אחר, ותראו מיד את החקירות וכתבי האישום, וגם את פסקי הדין עם אז הבנו מצוין שניגוד עניינים מאוד מפריע לכם, אנחנו מבינים היטב, וזה חשוב, אני זורם עם זה. למה לא מפריע לכם ניגוד עניינים של מנדלבליט? למה אתם דגים בעניין הזה? אף אחד לא מדבר, לא דורש. אני מדבר בסך הכל על מפלגה, גם ראשי המפלגה. אני האחרון שאפשר להגיד עליו שהוא דג, כן? הלוואי, יש כאלה שאומרים לי... יש פורל, סוכן נגד הזרם, אתה יודע, אתה לא איזה דג. לפעמים אשתי אומרת לי, בוא, תהיה קצת דג, אתה לא חייב כל דבר לדבר. אני אומר דברים ברורים בעניין הזה. אני משתדל להיות תמיד ענייני. אמרתי כשהייתי בקואליציה, אמרתי כשאני באופוזיציה, נגד נתניהו יש רדיפה משפטית, פוליטית, חסרת תקדים, צבועה, עם סטנדרט כפול, שלא מכילים על אף אדם אחר. זה ברור. התסכול היחיד שלי, זה שנתניהו תמיד נזכר לתקוף את מערכת המשפט, ואולי גם לטפל בה כשזה חורכת שהוא לגלימתו. במשך שנים על גבי שנים, שזה פגע באחרים, זה פגע ביעקב נאמן, וזה פגע באביגדור קהלני, וזה פגע, באמת, וזה פגע בנו, זה פגע בתושבי דרום תל אביב בשכונות, זה פגע במתנחלים, זה פגע בחרדים, זה פגע בחיילי צה"ל. אז זה פחות עניין אותו. זה קצת מתסכל, והייתי שמח שנתניהו התגייס למערכה הזאת, גם עכשיו בתוך הקואליציה. תראה, היתרון הגדול של ההצעה שהעליתי היום, זה ושזה עשיתי אותה, אין שום סעיף בהסכם הקואליציוני שמחייב, שמאפשר לכחול לבן להטיל וטו על ההצעה. אם הייתי מביא הצעת חוק, אז אני מבין, הליכוד יש תירוץ. לא הייתה ברירה, קורונה, הקמנו ממשלה, נתנו זכות וטו כרגע לניסן קורן כשר משפטים, אנחנו מחויבים. אין שום מחויבות קואליציונית. אם הליכוד היה מתייצב היום בהמונה ומצביע, ההצעה הייתה עוברת. ותחשבו, זה תיקון היסטורי על הפו ועל חמתו של אבי ניסן קורן. אני חייב עוד משהו ככה לסיום, אבל לפני זה, קודם כל, אני מודה, היום התקשרתי לבצלאל סמוטריץ', אמרתי לו, על כאלה דברים הציבור הולך לבחירות הציבור הימני. אני מודה ואומר את הדברים האלה, וזה באמת בוער בי. אבל יש עוד נושאים שבוערים. חסר לי משהו. חסר לי מנדלבליט. חסר לי מנדלבליט. לא, זה ברור, זה מפלגה... כי עדיין, מי שהייתה שרת המשפטים במפלגה של בצלאל, לא יוצאת נגד מנדלבליט. כי זה מינוי שלה, זה מינוי שלה, היא לא יכולה לצאת. סליחה. גם האמירות של בנט הם מאוד חפות. הילד שקד לא מוכנה לדבר על מנדלבליט בשום פורום, זו עובדה. מנדלבליט, אל תעשה אותך חיים קלים, בסדר? אני חי טוב, קל לי מאוד. מנדלבליט זה מינוי של ראש הממשלה נתניהו. מי שממנה בדחיפה של הילד שקד, מה לעשות? לא, בדחיפה של... בואו נשתח גוגל ביחד ואני אראה לך. בדחיפה של נתניהו, שמנדלבליט היה מזכיר הממשלה שלו, והוא החליט לדלג אותו מכיסא לכיסא, חושב שהוא יהיה טוב. אנחנו לא מוציאים אותו מהעסקה הזאת, אנחנו לא מוציאים אותו, אבל אני רוצה לקחת אותך למקום אחר. לא, מה זה משנה ממינה? כרגע אנחנו רואים דברים, וחברת הכנסת שקד וחבר הכנסת בנט לא מתפתים בעניין. קודם כל, אתם רוצים לראיין אותם, תראיינו אותם. אני פה, ואני מעביר את הביקורת בצורה עניינית פעם אחר פעם אחר פעם. עכשיו נושא שמאוד... קחו עכשיו את פרשת המימד החמישי. נושא שמאוד בוער בי, שיותר חשוב מהמימד החמישי. מאוד בוער בי, ואתה יודע, אנחנו מדברים על זה לפעמים.
הערב יש לי שידור מהכותל, יוזן בתמוז, שעתיים אנחנו שודרים מהכותל, הכותל חשוב לנו, הנושאים האלה חשובים, אני לא אקח אותך עכשיו לרחבה הרפורמית, בנט וכל זה, דיברנו על הנושאים הזה. אבל נכון, כולם ביחד, אתה מכיר אותי, אתה יודע בדיוק על מי, אתה יודע שאתה רואה את הציוצים שלי, אתה יודע שאני כותב על כל מה שאני חושב, אין אצלי ימינה וזה. רק לתת הקרדיט, מי שבלם את זה היה השר אורי אריאל. אבל מי שלא בלם את התחבורה הציבורית של הרשויות המקומיות בתל אביב, זה אתה. אז אני אסביר. יכולת לתקן תקנות? לא, אתה טועה, לא יכולתי לתקן תקנות. איפה אני טועה? אני אסביר לך. אי אפשר היה, תאמין לי שעשיתי על זה דוקטורט. בגלל שזאת ממשלת מעבר? לא, תן לי רגע להסביר, נו. הרי הרשויות המקומיות שם, סוג של נבל ברשות התורה, מצאו איזושהי פרצה בחוק. תחבורה ציבורית מוגדרת היום בחוק דרך השאלה האם גובים כסף מהנושאים או לא גובים. אם גובים, זה תחבורה ציבורית, זה דורש אישור שר תחבורה, כמובן אין, ואני אומר לך באחריות. אבל גובים, צמצם, גובים מהתושבים. לא גובים מהתושבים. ברגע שהרשות מממנת, זה אני, כסף של התושבים. אז יש פסיקה של בג"ץ שמגדירה בדיוק מה נחשב גביית כסף ומה לא. יש אכן ימבוס, שמבמבוס וכאלה שהוגדר שזה נחשב גביית כסף, למרות שעושים את זה מראש, דרך איזו עמותה, ולהם אסור לפעול. הרשויות המקומיות, כיוון שלא גובים כסף מהמשתמשים, אלא זה בא בתקציב ציבורי, לפי החוק היום זה לא תחבורה ציבורית, הם לא דורשים רישיון. ביקשתי לשנות את זה, כדי לשנות את זה צריך ממשלה אמיתית. ואגב, שוב, עכשיו זה חונה לפתחם של המפלגות החרדיות. מי איתך בארבע רצון לשנות דרי, את זה? תשמע, דרי הבטיח... השרה מירי רגב? דרי הבטיח. קודם כל אני חושב שלשרה מירי רגב השבת מאוד חשובה. אני אומר את זה תמיד, בגלל זה אני שואל. והיא צריכה להוביל את התהליך הזה. היא הראשונה שהתפטרה מהוועדה למקומות קדושים, שניסו עם הכותל הרפורמי, מה שאתם עשיתם הפוך. היא צריכה, בוא, להתפטר זה חיים קלים, בסדר? זו גם אמירה. כמו היום, גם אם זה לא היה עובר והליכוד היה בא להצביע, זו אמירה. אבל אמירה לא הייתה. אני לא מעריך התפטרות, אני מעריך אנשים שיש להם עמדה. לא להימנע, לא לברוח ולא להתפטר. דרעי, לפני שנכנס לקואליציה, הבטיח שהוא יכניס בדרישות הקואליציוניות שלו את תיקון החוק הזה. זה סטטוס קוו שנפרץ ברגל גסה, בחוסר אחריות. הרי אני תמיד אומרים לי, מה אכפת לך שכל עיר תינה כפי שהיא? אז אני שואל אתכם, אכפת לכם שכל עיר תינה כפי שהיא במדרכות לנשים ולגברים? אתם מוכנים שבני ברק תעשה עכשיו מדרכות לנשים וגברים? שבשכונות החרדיות בירושלים או בערים החרדיות יהיה שבור גברים קדימה? שמוטי שטיינץ יופיע לבד. כן, כל אחד יעשה מה שהוא מבין. אז איפה שנוח לכם, בערכים הדמוקרטיים אתם דורשים לכפות על כולנו, ובערכים יהודיים אתם רוצים לעשות דין לעצמכם, זה חונה בפתחה של הקואליציה. אני אומר לך שאני אגיש על זה הצעת חוק, זה תפקידי כחבר אופוזיציה, והציפייה שלי תהיה, אגב, שיגיש עוד הרבה לפניי, כי הצעה ממשלתית יסגרו את הפרצה ויפסיקו את חילולי השבת האלה. אז בוא נעשה את הטרלה כזאת, אני זורם איתך, בוא נגיש. איך אנחנו רואים שהתחבורה הזאת היא הטרלה? כי ברמת גן זה הפסיק שלך לפעול, כי לא, זה לא עובד, כמובן, זה לא עובד. בתל אביב אין ביקוש, זה אצבע בעין של רון חולדאי, כמו שהוא תמיד עושה לכל דבר שבקדושה, והקואליציה הזאת חייבת לתקן את זה. אני כמובן אהיה הראשון לתמוך, לברך, לפרגן בצורה הכי עניינית כשהם יעשו את זה. אז למה שאתה מגיש הצעת חוק בעניין, אנחנו איתך ביחד. כשאני שלם מאוד עם עצמי כשר התחבורה, צמצמתי בצורה דרמטית עבודות בשבת. אמרתי חצי שנה, ואז תפסו אותי שם בזה, שמצאו איזה שבת אחת לפני חצי שנה, 5.5 חודשים, אין עבודות בשבת, ולא ברכבת, לא בכבישים, עוד לפני הקורונה. עשינו עבודה גדולה בעניין הזה, אני אומר לך באחריות, אפשר לקיים מדינה מערבית, מתפתחת, שמקימה תשתיות ענקיות, עם כבישים, עם מסילות רכבת וגשרים, ולעשות את זה בלי לחלל שבת, זה רק דורש תשומת לב. חבר הכנסת סמוטריץ', אני שומעת בימים האחרונים קולות שמדברים על כך שאולי האופוזיציה תביא את איילת שקד לוועדה למינוי שופטים. יכול להיות שמה שהיה היום בקואליציה הוריד את העניין הזה מסדר היום? לא, אני חושב שזה מהלך נכון, אני חושב שהילד יכולה להיות חברה מצוינת בוועדה. כן, אבל אחרי מה שעשיתם היום במליאה... אני לא חושב, אני חושב שה... אתה יודע מה, אני אומר, שוב, זה יהיה מבחן של הקואליציה, האם רוצים. ובעניין הזה, שוב, אתה יכול לבקר את הילד על הרבה מאוד דברים, היא הוכיחה בעניין מינוי שופטים, שידעה למנות, היא מינתה שופטים טובים, היא השקיעה בזה המון, מינתה מאות שופטים, בכל שלושת הערכאות, ולא צריך להתייחס רק לעליון, סוף שופט מחוזי הוא מאוד משמעותי, שופט שלום מגיע אחר כך למחוזי, אלה בסוף השחקנים שמעצבים הרבה מאוד. היא גם הראשונה שבה הנשיאה ואמרה שהיא שמה לשולחן על האקדח על השולחן, ידעה לעבוד בעניין הזה, ואם הקואליציה הזאת תהיה עניינית, אני חושב שטוב לתת לה קדנציה נוספת, תעשה בזה עבודה מצוינת. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', ימינה, תודה. תודה רבה. תודה לכם על הרצינות שבה לקחתם את זה. אתם היחידים שעשו כאן משדר מיוחד. טוב שיש ערוץ 20. ואנחנו ממשיכים, אגב, אחרינו, ריקלין וינון, ב-6 בתל אביב, ימשיכו לסקר את הנושא הזה. עד 6, אולי תעלה עוד איזה הצבעה. תארגנו עוד משהו בינתיים. כן, אבל פה זה עובד ככה, זה פשוט מדהים, מדהים. אבל באמת, בועז, גנון. גנון, רואים הצופים? ראית כאן מה שהם קרי, וזה גנון. כאילו, אני לא מבינה מה קורה פה. לא מבינה מה קורה פה. טוב, אנחנו נוציא להפסקת פרסומות, ואנחנו חוזרים עם עוד רעיונות, עוד עניינים. פרסומות. חזרנו אליכם כאן ממשכן הכנסת, מצטרף אלינו סגן השר, חבר הכנסת גדי יברקן, שלום. הנה הוא מוריד את ה... שלום, שלום. הבאת את ה... כן. כן, חבר הכנסת סגן השר גדי יברקן, היית במליאה היום, הצבעת בעד אני מניחה,
ומה קרה? הליכוד פה נפל. לא, הליכוד לא נפל. אני חושב שזה היה משחק נחמד של האופוזיציה, של סמוטריץ'. אני חושב שאם היו רוצים באמת, והדבר הזה היה חשוב, החוכמה היא לעשות את זה מתוך הממשלה. ואם הדבר הזה אי אפשר להפוך אותו למשחק פוליטי, אם זה נושא כל כך חשוב ומהותי, וכל בר דעת מבין שכל שר או כל חבר כנסת שמגיע מבקש על ניגוד עניינים לחתום, ואני בדיוק עכשיו מילאתי את התופס. מן הראוי שכל עובד ציבור, לא משנה באיזה תפקיד, באיזה מוסד, יעשה זאת. נו, אז קדימה, אז למה זה בכל זאת לא עבר? אני מאמין שבסופו של דבר הדבר הזה יחזור שוב. מתי, אני לא יודע. הוא השני שאומר לנו את זה. כן. כן, שהדבר הזה יחזור. קודם כל, קארי אמר שהוא מחזיר את זה ממש בקרוב, אז אפשר להבין ש... אבל השאלה אם בסיבוב הבא זה אותו דבר, או שיש איזה כמו ש... אמר כאן מתן כהנא, הנחיה מנתניהו לכמה, אל תצביעו. תראה, בסופו של דבר, עם כל מה שמנסים לצייר את חברי הכנסת של, של הליכוד ושל הימין, יש פה ציבור אידיאולוגי שיש לו אמירה. לא על כל דבר יש הסכמה קואליציונית, משמעת קואליציונית. הנושא הזה חשוב להרבה אנשים ונלחמים עליו. ראש הממשלה יכול לבקש משמעת קואליציונית בנושאים בודדים כאלה ואחרים, אבל הנושא הזה הוא נושא שהוא בקונצנזוס בימין, גם אופוזיציה בימין וגם בתוך הקואליציה של הימין. הדבר הזה מתבקש. אני לא חושב שזה סוף פסוק. נחיה ונראה. תראה, אנחנו מדברים, וראיינתי אותך גם בנושא הזה לפני כשבועיים, גם על ועדת החקירה בעניין בדיקת מחה, שרק צריך להגיד, מדובר במערכות שמחסות על המערכות, מערכת אכיפת החוק. הנה אנחנו רואים היום על העניין השופטים, אבל גם בדיקת מחה, אתה דחפת בעניין הזה, שר אוחנה דחף בפעם הקודמת, מנדלבליט אמר שיש מניעה משפטית בממשלת מעבר, עכשיו ניסנקורן, השר ניסנקורן, בולם את הדבר הזה, או מטרפד, או איך שתקרא לזה. אני חושב שנושאי משרה, אמנם אנחנו אנשים פוליטיים, בסופו של דבר אנחנו אמונים לשרת את הציבור. שר המשפטים, להערכתי, שוגה בהחלטותיו, הוא עושה פוליטיזציה במשרד המשפטים, דברים שמחייב את בדיקה. לצורך העניין, הממשלה קיבלה החלטה להקים ועדת בדיקה בנושא של מחש, שמבקר המדינה אמר את זה בדוח שלו בשנת 2017, ש97% מתלונות נגד מחש נסגרות כלא היו. שר המשפטים בא, הוא רוצה לבטל את הוועדה הזאת שהייתה את החלטת הממשלה. כשהוא רוצה, הוא בעד הדמוקרטיה, וכשהוא לא נוח לו, הוא נגד הדמוקרטיה. אני חושב שזה, בכלל, כל ההרכב הזה של הממשלה, הוא לכל אחד ברור. אני מקווה שלא נמצא את עצמנו בבחירות, אבל אי אפשר לנצל גם את המצב הזה של הקורונה, שיודעים שאנחנו לא יכולים ללכת. זה ללכת לבחירות בתקופה כזאת, זה חוסר אחריות מהדרגה הראשונה, כי צריך להסתכל על האנשים הרעבים, ויש אנשים רעבים במדינת ישראל, לאו דווקא בתקופת הקורונה, תמיד יש, אבל על אחת כמה וכמה בתקופת הקורונה, ולכן מה שכחול לבן עושים בתוך הממשלה, אני חושב שהם טיפה מזלזלים, הם לא נותנים לכם לעבוד, טיפה מזלזלים באינטליגנציה של הציבור, הם לא נותנים לכם לעבוד, הם לא נותנים לכם לממש את האידיאולוגיה הימנית שלשמה נבחרתם. אז זה אפילו לא עניין של אידיאולוגיה הימנית, האזרח צריך שירותים, המדינה הזאת, הממשלה בתקופה הזו צריכה לעבוד, ומגיע שר משפטים, מעכב כל דבר, ואני לא יודע אם הוא באופוזיציה או בקואליציה. אני באמת לא מבין אותו. אני עכשיו בא לדרוש, דרשתי זה ממנו, את הקמת הוועדה שהוקמה. היועץ המשפטי מכיר בבעיה, והוא מנסה לבטל אותה. אני לא יודע איזה מין קואליציה הזאת תהיה. אני מקווה מאוד שנצליח לשרת את עם ישראל ואת המדיניות שלנו, שגם הסיפוח כאילו דואך בשיח, אבל אני חושב שזה לא, בשביל זה התכנסנו אחרי גלות של 2700 שנה, להתיישב בארצנו ולשבת בין אחד לתרבות. אתה ממש מחבר אותי למה שאני רוצה לשאול, זה שלא קשור לפוליטיקה, גם קצת צריך לומר, אני לעולם אזכור לגדי את הכניסה שלו לממשלה עם נישוק הרגל שלהם. הוא היה בכחול לבן. זה עולה אצלי על הכל ביחד, לא משנה דעתו בכלל, כיבוד אב ואם, אין דברים כאלה. זה באמת, אני ישבתי ועם דמעות הייתי ואמרתי לו את זה גם. זה באמת חשוב. אני רוצה לקחת אותך רגע למקום אחר. אנחנו נמצאים לפני י' ז' בתמוז, היום אנחנו הולכים לשדר מהכותל, שידור חי.
אני חושב שחוץ, אין הרבה כמו הקהילה האתיופית עם הכמיעה שלהם לירושלים. כשבאו לארץ זה, זה ירושלים וירושלים וחג הסיקט, ומכירים את כל השוק כולו סביב ירושלים. היום כשאתה מסתכל ואתה הזכרת את האלפי שנים אחורה, וכשאתה מסתכל היום על הציבור האתיופי שבא לירושלים, הוא השיג את המטרה שלו או שהוא עוד רחוק? בהחלט, אנחנו השגנו את המטרה, אנחנו גשמנו חלום של 2700 שנה, בית ישראל, ירדו מארץ ישראל עוד לפני, בימי בית ראשון, ככה שאנחנו ירדנו לגלות לפי כולם, וחזרנו אחרי כולם. אבל יחד עם זאת, אנחנו כן גשמנו, אנחנו כשחלמנו על ארץ ישראל, חלמנו על ירושלים, לא חלמנו על תל אביב, לא על רעננה. ירושלים זה לא תל אביב, וזה לא רק ירושלים שאנחנו מכירים, אלא כל ארץ ישראל ירושלים. כל יהודי באשר הוא צריך להתיישב בארצו, ובגלל זה אנחנו הגענו לכאן. עשינו כל אחד מאיתנו את המסע הרגלי והנפשי והרוחני שלו עבור ארץ ישראל. אנחנו פה, אנחנו בארץ ישראל, אנחנו לא, גלות שלישית לא תחזור, ואנחנו נבנה את המדינה שלנו. מדינת ישראל היא רק מדינה צעירה. אמא שלי יותר, פחות או יותר בגיל של אמא שלי והורים שלנו. אין לנו לאן ללכת, ואנחנו לא צריכים את טראמפ, ואנחנו לא צריכים אף אחד כדי להתיישב בארצנו. בטח לא צריכים אישור מאף אחד שיביא לנו את המפה, מהם היישובים, מה זה ההתנחלות. זה ארץ אבותינו, ואנחנו הגענו לכאן, חזרנו מגלות, כי אלוהים החליט, וחזרנו לכאן, כי זה ארץ אבותינו ונחלתנו. ולכן גם בפוליטיקה צריך להתחיל לחשוב על מה אנחנו יכולים לוותר בשיח הפוליטי. על מה מותר לנו. על מה מותר לנו בשיח הפוליטי, אבל יחד עם זאת לא נשכח, אין לנו עוד מדינה אחרת, וההיסטוריה הגלותית לא תחזור. תבוא כל פעם. בשמחה רבה. סגן השר גדי יברקן, סגן שר במשרד לביטחון פנים, תודה רבה, הליכוד, תודה. תשמע, אני שומעת את סגן השר יברקן, זה נשמע גם, דיברנו עם קארי וכו', נשמעים די מתוסכלים מהקואליציה הזאת, לא מצליחה לתפקד, לא מצליחה לממש את האידיאולוגיה. תראי, אם להם... השר ניסנקורן באמת מקשה, תראה, כשהיה פה את הפגנות של יוצאי העדה האתיופית, הפגנות מוצדקות, עד שהתלבש על זה השמאל, ועשו את כל המאומות וכו', אבל בבסיס שלהם הם היו הפגנות מוצדקות, והשמאל זעק, זה לא ייתכן שככה זה יהיה. אז אמרו, אוקיי, נקים ועדת חקירה. עכשיו, שגדי יברקן, סגן השר, מנסה לדחוף לוועדת חקירה, השר ניסנקורן בולם את זה. איפה השמאל? איפה תמר זנדברג שתשאל למה הוא בולם את זה? אבל זה, אני חוזר למה שאמרתי קודם, אני לא מצפה מהם. אני מצפה מהשמאל שיעשה הכל נגד. אנחנו יודעים שהוא יעשה נגד. תשאלי את גדי, אני לא יודע אם הוא יגיד את זה בכל, לא, בכל ברור, אבל ברור שהוא רוצה וחותר, והאמת שיהיו בחירות. בוא נגיד לפי הסקרים האחרונים, אני לא יודע מה היום הזה יעשה קצת לליכוד, יעשה קצת בלגן לדעתי, אני לא יודע אם עכשיו כדאי להם כל כך מהר בחירות, אבל כשאני מסתכל על הדברים האלה, אין ספק שהוא וקארי ואחרים היו מעדיפים בחירות. אבי גרינצג מצטרף אלינו, מה העניינים? שלום וברכה. תן לי ככה את התובנה שלך, מה שקרה היום עם החרדים, אתה יודע, בהתחלה שר דרי אמרו שהתנגד, ואחרי זה, ואז הוא אמר, הוא הודיע שהוא יהיה בעד, ואז... מה קורה פה? אני אסביר. החרדים כועסים פה בכל הסיפור. בסוף הם כועסים על נתניהו קצת. כי הם משוכנעים שכל המטרה של כל הזיגזג הזה של הליכוד, שבסוף יכל להעביר את החוק ולא העביר אותו, זה היה בעצם לסכסך ביניהם לבין כחול לבן. הטענה של החרדים אומרת שהם הצליחו להשיג ציר מול כחול לבן לאחרונה, גם בנושא של התקציב, גם בנושא של חוק הגיוס, נושאים שהיו חשובים להם, להשיג איזו הבנה שבשתיקה, וגם לייצר לעצמם מעמד של הם האורגן של הקואליציה, שהם מחברים בין הליכוד לכחול לבן, שהם שומרים את העסק יציב. וברור לכולם שבהצעת חוק הזאת הם היו צריכים לתמוך באיזושהי צורה, אלא אם כן הייתה משמעת קואליציונית. אוקיי, אם הייתה משמעת קואליציונית, אז הם מחויבים למשמעת הקואליציונית. ברגע שהליכוד התחיל את המשחק הבוקר של יכול להיות שלא צריך משמעת קואליציונית ויהיה חופש הצבעה, היה ברור להם שהם יצטרכו להצביע בעד. הדילמה הייתה אם לעשות את זה בהוראה סיעתית, זאת אומרת, האם ש"ס ויהדות התורה ייתנו הוראה שכולם מגיעים ומצביעים בעד, או שיודיעו שזה חופש הצבעה וכל אחד ברמה אישית מצביע בעד, ופה דווקא החרדים קורצים לכחול לבן. הם בעצם אומרים לגנץ, נכון, אנחנו נגד בגץ, אנחנו חושבים שצריך לטפל במה שקורה שם, אנחנו בעד הוועדה, אבל לא קיבלנו את זה כהחלטה סייתית, כי מבחינתנו החלטה סייתית צריכה להתקבל בתאום קואליציוני עם כל השותפים, אנחנו עדיין שומרים על הערוץ גם איתך, והצבענו בעד, כי כל אחד זו דעתו אישית, שבאמת אי אפשר לתת לשופטים להמשיך להתנהל בצורה כזו. אבל בסופו של דבר, יש פה דווקא איזה סמוטריץ', אם אפשר לומר, זה רשם הצלחה היום, אז בהצלחה ליצור איזשהו קרע קטן במה שנשאר מבלוק הימין חרדים. בוא נראה איך זה יתפתח הלאה. זה ישפיע, זה ישפיע על, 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 על מה שיהיה בהתפתחות הקואליציה, אתה יודע. תראה, מפה אפשר רק להידרדר, מה שנקרא. כן, אבל בוא נעשה סדר. ימינה לעולם לא תשב עם יזבק. לא משנה כן, מה יהיה. כן, ברור.
אמרתי את זה למישהו מחברי הכנסת שלהם השבוע, ואמרנו, אמרתי לו, מה ביבי צריך אתכם? במילא, כשתגיעו לבחירות הבאות, אתם תשבו, כי לא תהיה לכם ברירה. אבל מה זה אומר על היחסים בין החרדים לבין הליכוד עכשיו? עכשיו, רגע, אני רוצה... תראי, היחסים בין החרדים לליכוד, בוא ניקח קודם כל את שס. שס, הטייטל של שס, שתי מערכות האחרונות, זה ביבי. זה רוצה דרי חזק הרי. ודרי יעשה את זה גם בבחירות הבאות. למה? כי קמפיין מצליח, או נוסחה מצליחה, לא מחליפים. זה יהיה, זה ברור. יש עוד דבר, הזיכרון של הציבור הוא קצר. אם מחר היו בחירות, הליכוד היה נפגע עכשיו ב5-6 מנדטים. חד וחלק על מה שהיה היום. אם הבחירות האלה יהיו עוד חצי שנה, לא יודע, אני אומר את זה בצער, הציבור יש כן, לו אבל זיכרון שיציף, קצר. אבל יהיה מי שילך ויציף בקמפיין הבחירות את ה... אינו נוכח, אינו נוכח, אבל, אינו אבל נוכח. אבל יהיה מי שיציף, ואני רוצה בכוונה לקחת אתכם לשם, כי זה מחבר אותי להכל, כי יהיה מי שיציף גם שוב את השנאה והסתה לחרדים. נכון, שזה אבל ליברמן, אגב, והוא מחבר אותם חזרה. שים לב לעוד נקודה מעניינת, ביהדות התורה כולם תרחו לבוא ולהצביע בעד, בשס שני ח"כים עשו את האינו נוכח הזה, וזה יכול לשחק נגדם. ביהדות התורה הייתה הבנה בסיעה שבסוף, למרות שאין החלטה סיעתית להצביע, כולם צריכים להגיע ולהרים את האצבע כדי שלא יהיה אחר כך בקמפיין שיגידו אתם צועקים על בגץ. הנה, כשהיה צריך באמת לדבר על זה, הם היחידים שבאו באופן מלא. הסיעה היחידה שהגיעה ברכב מלא לקואליציה, זה מה שנכון, נכון. מה שנכון, נכון, וגם עשייה שלא אימה לפני. עם כל מיני ציוצים. תודה רבה על הראייה החרדית. תראי, אני רוצה לקחת אותך לציוץ שאביגדור ליברמן מצייץ לפני זמן קצר, וסמוטריץ' עונה לו. סמוטריץ' כאן סיפר לנו לראשונה שהוא שוחח איתו, והוא אמר לו, אני נגדך בכל מקרה. כן. במילים האלה. אז הנה, אז אביגדור ליברמן מצייץ לפני זמן קצר. אני תמיד שמח כשיש לי הזדמנות להצביע נגד סמוטריץ' ונתניהו. אני מתבייש שכנסת ישראל, במקום לעסוק בטיפול בהתפשטות המגפה והמשבר הכלכלי, מנסה לעזור לממשלת החרטה, כך הוא כותב, לשנות את סדר היום ולברוח מאחריות. ואז בצלאל סמוטריץ' עונה לו כך, עכשיו הוא עונה לו. אני תמיד שמח שיש לי הזדמנות לחשוף את פרצופך האמיתי ואת האינטרסים המפוקפקים שלך במערכת המשפט. שימי לב, דש מיואב יצחק ומי ביזבק שאליה חברת בהצבעה היום. תשמע. מי שלא מבין, הוא מכוון אותו לזה שאתה חושש כן. ממערכת המשפט, ולכן אתה לא פועל נגדה. תשמע, הציניות של ליברמן. ליברמן הוא הדבר כנראה המגוחך ביותר שקיים היום בכנסת ישראל. הוא פחדן, אין לו אידיאולוגיה. כמו שאמר חבר הכנסת, ליברמן אכפת לו מליברמן, זה מה שמעניין אותו, זה לא ימין ולא שמאל, אמר את זה סמוטריץ', ליברמן זה ליברמן. זה בושה וחרפה שבסוף, אתה יודע, הבייס שלו הוא ימני, יש לו משהו כמו 4.5 מנדטים לפי סקרי עומק שאני נחשפתי להם אחרי הקמפיין השני, זה ימין, זה בייס ימני חזק. וזה בושה שהוא הולך נגד הבייס שלו, והוא הוא, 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 הוא מתנהג כאדם, אתה יודע, זה סוג של בריונות, גם הציוצים האלה, אתה עושה דווקא לסמוטריץ', מה קורה עם הדמוקרטיה הישראלית? אתם דואגים לדמוקרטיה, מה קורה עם הדמוקרטיה הישראלית? יש פה, אם יש ניגודי עניינים לשופטים, בואו תפתרו את הדבר לא הזה. מעניין אותו. לא מעניין אותו. לא מעניין, לא אותו. מעניין, לא אותו. מעניין אותו ליברמן, כמו שאמר כאן קודמים אמרו כאן את הדברים האלה קודם. זה המצב. טוב, חברים, אנחנו עוברים למליאה כרגע. יש לנו מליאה? לא. דברי ראש הממשלה. במה נבחנת דמוקרטיה? לא בהצעה רדיקלית כזו או אחרת, או הצעה קיצונית זו או אחרת, אלא כיצד המנהיגות והמסה של המנהיגות מגיבה להצעות רדיקליות. עכשיו תסתכלי, היו הצעות להגביל או לקצץ בכוחו של בית המשפט העליון, שזה אחד מנדבכי הדמוקרטיה שלנו. מנעתי את כולם. את כולם. פשוט שמרתי על עצמאות בית המשפט העליון. חוק לקצץ את סמכויותיו, להגביל את סמכויותיו, גנזתי. חוק להביא לשימוע שופטים בוועדות הכנסת, גנזתי. חוק לשנות את הרכב ועדת בחירה לשופטים, גנזתי. ולכן אין כאן, זה שאנשים מעלים הצעות, זה חלק מהדמוקרטיה, אבל המבחן האמיתי הוא מה עובר ומה לא עובר. והשופט שמגר אמר, הצעות לא טובות, סופם להיגנז. למה סופם? הם בקידומו של דבר נגנזים, ולכן נראה לי שהיה פה עוד אחד מהשבועות האלה, או מהגלים האלה, האופנתיים שעוברים, אין סכנה לדמוקרטיה הישראלית. היא איתנה, ואני ודאי, בוודאי מחויב לה. יש תהליך שבאים הצעות, באות הצעות מהספסלים פה, ולא כולם עוברים את הבקרות. בשביל זה יש לנו שורה של בקרות. יש ועדת שרים לענייני חקיקה, יש את המליאה, יש ועדות הכנסת.
מספיק טוב כדי לחסום את ההצעות. שומעים אותה, מתייחסים עליהם, ואז מחליטים, ואני החלטתי. אני חושב שאנשים חושבים מה הם רוצים, סתימת פיות בדמוקרטיה? מה, אני לא מבין את זה. כל דבר, כל פעם שמישהו מעלה רעיון, שמישהו לא מוצא חן בעיניו, סכנה לדמוקרטיה, מי יודע מה יקרה? לא נכון. הסכנה לדמוקרטיה זה שאתה לא מעברר את הדברים ואתה לא דן בהם, אתה לא מתווכח עליהם, אתה לא מחליט עליהם. זה נראה לי סכנה הרבה יותר גדולה מאיזשהו דיון שבסופו של דבר מביא להחלטה, וקיבלתי החלטה והיא ברורה. אני חסיד גדול מאוד של שיטת האיזונים, הבלמים והאיזונים. בית המשפט העליון ומערכת המשפט זה אחד משלושת הקודקודים של משטר דמוקרטי תקין, ואני לא אתן לפגוע בו, ואני לא נתתי לפגוע. טוב, קיבלנו מהפקת תזכורת לגבי דברים שנתניהו אמר בעבר על מערכת המשפט. אני רוצה לקחת את השיח לגמרי לכל מה שקורה עם ממשלת הימין וכו'. תראה, המאבק, כמו שאנחנו רואים, ולא סתם מדברים על הפקידים, ולא סתם מדברים על מדינת העומק, הדיפ סטייט, מדינת העומק. כשמדברים על מנדלבליט, על היועץ המשפטי לממשלה, ומדברים על השופטים, ועכשיו אנחנו רואים, בימים האחרונים אנחנו נחשפים יותר ויותר, בגלל משבר הקורונה, אנחנו נחשפים יותר ויותר למה שקורה במשרד האוצר, ואיך הפקידים מנהלים את שר האוצר הנוכחי ישראל קס, לצערי, אני אומרת את זה, מנוהל על ידי פקידים, נתונים שאנחנו נחשפים אליהם, הנחיות שנותן ראש הממשלה ונותן ישראל קץ להעביר, למשל, נתן הנחיה להעביר 5 מיליארד לעסקים, לא 6 מיליארד של הוויזלים, כן? אני שמה את זה בצד. 5 מיליארד קרן לעסקים הקטנים והבינוניים. הוא התראיין לפני שבוע, אמר, כן, עבר 1.6 ואני טיפלתי בזה ואני מוריד חסמים. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת עבר 1.6 מתוך 5 מיליארד לעסקים הקטנים והבינוניים? ואתה מבין שפה המצוקה. עכשיו עולים בעלי עסקים הקטנים לשידור בכל מיני ערוצים ותוקפים את ראש הממשלה נתניהו ואת השר כץ, בצדק. מה הם יגידו? למי הם יפנו את הטענות? ובסופו של דבר, שאתה בוחן את הנתונים ואתה רואה למשל שהממשלה הקציבה בחודשיים האחרונים להעביר 30, כמעט 31 מיליארד שח, ועברו בסך הכל 16 מיליארד ו-14.6 מיליארד, יושבים על הרצפה במשרד האוצר, אתה מבין שמישהו עושה לנו סיבוב על הגב. ומי שצריך להפוך שולחנות באוצר, זה שר האוצר ישראל כץ וראש הממשלה בנימין נתניהו, לקחת את, לקחת את ההגה. אבל בועז, צריך לשים עיניים על כל מי שמנהל את העניינים במשרדים הללו. ואם אנחנו מדברים עכשיו על הפקידים באוצר, שאול מרידור וסגניו, כן? הסגנים שלו, יש לו כל מיני סגנים. שי בעבד אמר עליהם בזמנו, מכרזים תפורים. כנראה שהוא ידע על מה הוא מדבר, הוא אמר, אני לא אמרתי כלום. תשימו עין מה שקורה, מי שמנהל את העניינים באמת, ולצערי, ואנחנו שומעים את זה גם בנבחרי ציבור, הפקידים מנהלים אותנו. לא. הפקידים לא יכולים לנהל אתכם. תהפכו שולחנות, תקימו ועדות חקירה, תעשו מה שצריך שהפקידים יפסיקו לנהל אתכם. אבל זו המציאות. כרגע זה מה שאנחנו רואים גם במשבר הקורונה וגם בכל מה שמתנהל. וסליחה. וזה הכל מתחבר, יערה. גם חוק היועמ"ש, אם תקחי את הכל ביחד, כשאתה רוצה מישהו לידך כשהוא משרת אמון, אתה לא יכול לעשות. עכשיו, אתה יכול, אגב. רק אתה לא עושה. שר קץ כזה, צריך לבוא. ולפנות את אלה שלא מתאימים לו. אתה, בן אדם נכנס חדש למשרד, אני אזכיר לך מה עשתה מירי רגב שבוע עוד לפני שנכנסה לתפקיד. המנכ"לית כבר לא תהיה שם. עוד לפני... זו אותה מנכ"לית שאגב עברה לישראל כץ עכשיו למשרד האוצר. כן, כן, אבל היא נתנה אמירה עוד שבוע לפני שהיא נכנסה. מה היא עשתה בעצם? אני בעלת הבית, אני עכשיו מנהל את העניינים. קודם כל זה צריך להיות ככה. כשראש עיר מגיע לעירייה, הוא בוחר לעצמו את המנכ"ל. אגב, אני אגלה לך סוד. אני אגלה לך סוד. הייתה ביקורת על מירי רגב באותה תקופה. היה שם עניין עם כל דברים אישיים וכולי. בוא, אני אגלה לך סוד. כשמירי רגב אמרה למנכ"לית במשרד התחבורה שהיא עוזבת, היא כבר ידעה שהיא סגורה מישראל כץ במשרד האוצר. עשו פה סיבוב על הגב של השרה מירי רגב. אבל עדיין היא נתנה אמירה. כן. וזה מה שציפינו היום פה. כן. שתהיה אמירה. האמירה הזאת היא מרק כלפי חוץ, מי בא לבית. וכשאתה בוחר נציגים שלך, אתה רוצה שהם ינהלו את העניינים, אתה שולח אותם, אתה רוצה שהם יהיו בעלי בית. ובקטע הזה, אני חושב שבקטע הזה שהיא עשתה דווקא הורדתי את הכובע, וזה לא משנה בכלל מה הייתה הסיבות, אבל היא אומרת, היא באה ואמרה, המילה האחרונה היא שלי. זה לא קורה בכל המשרדים. כן. בכל המשרדים, כפי שאמרת, הפקידים מנהלים את השרים, השרים האלה באים לרגע. תשמע, היום שאול מרידור, ראש אגף התקציבים באוצר, מנהל את השר ישראל כץ. אי אפשר להתבלבל בעניין הזה, אנחנו מדברים פה על מיליארדים. בוא, אתה יודע מה זה?
14 מיליארד פסיק 6 לא עברו, שוכבים בקופת האוצר, ואתה רואה את בעלי העסקים, הזעקה שלהם שקיים. היא אמיתית. כסף שקיים, שהוקצה, שראש הממשלה והשר הוקצו. כבר צבוע למטרה. לגמרי. ואתה רואה את הזעקה של בעלי העסקים הקטנים והבינוניים, ואתה מבין אותם, אתה מבין לליבם, זה לא 2011, זה אמיתי. זה אמיתי, ב-2011 זה התחיל כאיזשהו ז'אנר כזה נחמד. עכשיו אני יותר מאמינה, ואני רואה את הזעקה האמיתית, ואין טיפול בעניין הזה. אז אתה מצפה, אני אומר שוב, אחד, אתה יודעת מה, קץ הוא בולדוזר. הוא כבר לא בולדוזר. יש לו טייטל... בחודש האחרון הוא הוכיח לנו שלו. אבל אני אומר, הוא בא כטייטל עם בולדוזר ממשרד התחבורה. כן, כן. הוא גם ניהל את כל קמפיין הבחירות של הליכוד קודם. יש לו אמירה, כשהוא רוצה, הוא יודע לתת מכה על השולחן. הוא תוקע לך? תוציא הודעה, חביבי, אתה מפוטר. הוא משתף איתם פעולה, 100%. משתף איתם פעולה, אז בסדר. טוב. אז זה יקשן בתפקידו, שילך הביתה. התקווה היא שבימים הקרובים ראש הממשלה ייקח את הפיקוד על העניין הכלכלי, ואנחנו באמת נראה איזה ציעה. יש באמת תקווה כזאת, כלומר, מרגע שראש הממשלה נותן הנחיה לשר האוצר, תוך 48 שעות, תן לי תוכנית עבודה כלכלית, אתה מבין שכבר... אני לא יודע אם שמת לב... אתה מבין שכבר ראש הממשלה ישתלט פה לעניין הכלכלי. אז אני לא יודע אם שמת לב, כשמאז שקמה ממשלת החירום, הלכנו למטה. בטח. הכל פתאום הלך הפוך. בטח ששמנו לב, הרחוק הקורונה שעבר בכנסת במליאה לפני יומיים, זה בדיוק זה, ראש הממשלה אמר, אני לא מצליח להעביר סמכויות, לא מצליח להעביר הוראות. זה בדיוק זה, זו המצוקה הזאת. אין לנו, אין לנו, זה הולך רק לשם. שימי לב, כמה זמן אנחנו כבר לא מדברים על הריבונות? כן. היה סדר היום, בלי זה אין מדינה, כן. אין כלום. לא מדברים כבר, מת. כן. פשוט מת, אימיתו את זה. כן. הלכו לנושא אחר את זה, אימיתו. כן. זה מראה לך את הכיוון, אגב אני אמרתי את זה כל הזמן, שלא תהיה. מי שבלם את הריבונות הכי הרבה, וזה כבר התפרסם, כבר יצא, שהוא דיבר עם בכיר באום וכו', זה השר גבי אשכנזי. השר גבי אשכנזי בלם לנו את הריבונות, ואני מחברת את כל הדבר הזה, אתמול לחקירת הממד החמישי. כמה זעקנו בנושא הזה? אחרי 4 חודשים שהם תקעו את החקירה, נגמר הסיפור. ושהבטיחו שהיא נחקרת. המשטרה לא חוקרת, למה? לא, חשבתי שאין להם אינטרסים, חשבתי שהם נטולי רגשות, נטולי קולות חיצוניים, הם כל הזמן אומרים, שומרי הסף, הם, הזקים והתאורים. לא, לא, מסתבר שלא, ומסתבר שהם מסרבים לחקור. משטרת ישראל מסרבת לחקור. אז זה נראה כאילו שאנחנו מצפים, אתה יודע, זה לא כזה הפתיע אותי, למען האמת. כן. כי זה נראה כאילו שאנחנו מצפים שהגנב יבוא איתך, יפתח את הארון ויראה לך איפה הוא שם את המוצר שהוא גנב הרגע. כן, כן. הם לא יעשו את זה, לא. יפילו את כל משטרת ישראל. כן. הם מעדיפים את הביקורת כדי שהם בעצמם לא יחקרו. כן. אני לא חושב שזה נגמר באלשך וזה לא נגמר באחרים. אני חושב שזה מגיע עוד הרבה למטה, הסיפורים האלה. וכשהחקירה הזאת, הרי בסופו של דבר זה יחקר, זה לא יכול... חייב. זה חייב לחקר, חייב זה לחקר. לא יישאר ככה. ואני חושב, אמרתי אתמול, מפגיני הימין לא מפגינים במקום נכון. הם צריכים להפגין בראש העין, ליד הבית של גנץ ולדרוש חקירה. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. טוב, חזרנו. בוא, את מצטרפת אלינו חברת הכנסת תהילה פרידמן, חברת כנסת חדשה, הצטרפת בעקבות החוק הנורווגי, נכון? כן, למרות שמאתמול אני כבר לא הכי חדשה, הגיעו אריאל קלנר ואילה מרקה, זה איזו, אנחנו כבר ותיקים. כן. טוב, אז קודם כל, הנושא הבוער ביותר היום זה באמת ההצבעה שנפלה במליאה, במליאת הכנסת, ההצעה של חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' ואומר שר המשפטים ניסנקורן, כל עוד אני שר משפטים, שלטון החוק לא ייפגע ומערכת המשפט תפעל בעצמאות מלאה. מה, אין עצמאות מלאה למערכת המשפט? אני חושבת שיש פה איזה ניסיון להלך אימה על מערכת המשפט. ניסיון שאנחנו... הוא אחת הסיבות המרכזיות להחלטה ללכת לממשלת אחדות, להגן עליה. ניסיון ללכת אימה על מערכת המשפט זה לבדוק ניגודי עניינים, לבדוק מינויים, נפוטיזם, זה ללכת אימה? זה דבר סטנדרטי בכל מקום. כן, זה נכון, אבל תראה, יש... לא זוכרת אם זה גמרא, או משנה אולי, לא, אולי גמרא, שאומרת, אוי לדור ששופט את שופטיו. כן, זה פרשנות על בימי שפרות השופטים, הדור ששופט את שופטיו. יש פה איזושהי בעייתיות במצב שבו אדם שעומד לדין ושנמצא מול מערכת המשפט במצב של עמידה לדין, אי אפשר לעשות בדיקה בידיים נקיות בכזה מצב. כשלא יהיה את הסיטואציה הזו, אז זה היה עוד הרבה לפני, זה התחיל עוד הרבה לפני, ואגב, אם את אומרת שופטים, אז אפשר לומר גם משיבה שופטנו כבר ראשונה, ולהביא מהמקורות, אין בעיה ללכת אחורה. המצב של השופטים היום, זה לא המצב שרוב עם ישראל, ואת יודעת, רוב עם ישראל,
מאוכזב ממערכת המשפט. אני אומר מאוכזב, זה בלשון המעטה. אני רוצה להגיד לך משהו על רוב עם ישראל, בסדר? צא החוצה יחד איתי לרחוב, תבדוק מה מטריד את רוב עם ישראל, ובצדק, יש לנו מיליון מובטלים בחוץ. אני אומרת, יש לנו בכחול לבן, וגם לי יש באופן אישי נושאים שנורא נורא בוערים בנפשי לקדם, וכולנו צריכים לשים אותם בצד עכשיו, בגלל המצב חירום של הקורונה. כאילו, אני חושבת שהציבור הישראלי מצפה מאיתנו, ובצדק מצפה מאיתנו, לשים בצד כל דבר אחר. אני רוצה לצטט את בנט, לא פרנסה לא מעניין. לא, אז... וואה? כן, כן, אז אני לא יודעת אם לא פרנסה... את רואה איפה החיבורים, נו, מדברים על חיבורים. יש בלוק חדש. אנחנו שנינו מאותו הסניף. אז סתם, האמת שלא, אני מכיר אותו, אבל לא, אני אומרת, יש מוסרית אפילו, באמת. אנחנו בתוך מצב חירום בריאותי וכלכלי וחברתי, התעסקות בדברים שהרי עיקר עניינם זה מתח פוליטי והורדות ידיים בין מפלגות וזה וזה, יש בזה משהו ממש לא לגיטימי. כחול לבן מתעסקת בעוד דברים, מתעסקת רק בקורונה, לא מעלים הצעות, לא מעלים דברים. אתה יודע מה? לא קיים שום דבר. תבדוק, תבדוק, כמעט ולא, כמעט ולא. אני אומרת לך, בתור אדם שמגיע לפה לבניין עם אג'נדה נורא חזקה של דת ומדינה, וכאילו נושאים, וגם נושאים חברתיים ונשים וזה, אני לא אומרת לך ששום דבר לא יבוא לידי ביטוי, אבל בפירוש המסר שאני מקבלת גם בתוך המפלגה, תשמעי, המצב הוא מצב חירום, עיקר האנרגיות הולכות לעיסוק בקורונה, ובזה מצבי בעיניי. בואי נדבר על הקורונה. התחושה היא, ודיברנו על זה לפני רגע, יש פה מחאה מאוד גדולה של בעלי עסקים קטנים ובינוניים. אני מרגישה שנוח לכם גם השר גנץ, השר אשכנזי, הם לוקחים צעד אחורה, הם אומרים, הליכוד יחטוף את האש, אנחנו לא משלבים ידיים בעניין, זו התחושה. זה לא התחושה שלי. זאת אומרת, תראי, אני חברת כנסת, אני לא חברת ממשלה, אז אני לא יכולה להגיד מה קורה בישיבות ממשלה. אני יודעת מה קורה בישיבות סיעה, אני יודעת מה קורה בשיחות פנימיות שלנו. התחושה שלי שיש מאמץ להעמיד את הצבא לרשות מערכת הבריאות, מתוך איזו הכרה, והיא הכרה נכונה בעיניי, שהצבא פה הוא גוף מבצע, ולא גוף קובע מדיניות. זאת אומרת, שסדר הנכון של הדברים צריך להיות, שאת המדיניות יקבע משרד הבריאות, והביצוע, ככל שצריך להשתמש בצבא, יהיה של הצבא. ניסיון של הצבא, או הצבא אני אומרת רק כי הוא שר הביטחון, כן? כן. אז ניסיון שכאילו שהצבא יקבע את המדיניות, זה עוד פעם, מין כאילו, הייתי אומרת שזה הולך יותר על אגו וכיפופי ידיים. באמת, סדר, הדברים צריך להיות, שר הבריאות קובע מדיניות, ומשרד הביטחון מבצע ככל שמחליטים שזה האפיק ללכת אליו. אני לא מרגישה שהולכים אחורה בכלל, אני מרגישה... חברת הכנסת פרידמן, את יודעת, אני שואלת כל חבר כנסת שמתראיין אצלי, אני שואלת את השאלה הזאת, אני שואלת גם אותך. למה, גם מטעמכם, לבוא ולומר, יש פה שני עולמות מקבילים, זו התחושה שלי, יש פה מגזר פרטי שבאמת סובל תחת העול, נענק, באמת, נושא עליו את כל המשקולת הזאת של המצב הכלכלי, ויש פה מגזר ציבורי, חי בסרט אחר, עולם מקביל, הם מקבלים את המשכורת שלהם, מקבלים את הפנסיה התקציבית שלהם, אני לא מדברת על משכורות קטנות, אני לא מדברת על הנמוכות, סליחה, אני לא מדברת על עובדים סוציאליים ומורים, אני מדברת על המשכורות הגבוהות, 30,000 פלוס, למה אתם לא אומרים, הנה אנחנו באים ומקצצים במגזר הציבורי ובעלי הפנסיות התקציביות הגבוהות, ויש כאלה וזה מיליונים על מיליונים. תראי, התחושה שלי שזה לא נכון, זאת אומרת, המגזר הציבורי רובו מורכב ממשכורות נמוכות. אני עכשיו, כאילו נורא עמד לי על קצה לשון לומר שיש איזה פופוליזם בדבר הזה, למרות שאני לא רוצה לומר לך את זה, כי לא בדקתי זה כמו שצריך. זאת אומרת, מה אחוז האנשים שמקבלים פנסיה תקציבית, ומה יהיה באמת הערך של קיצוץ בדבר הזה? מיליונים. זהו, את אומרת, אני לא בדקתי, ולכן אני לא רוצה לומר על זה שום דבר. אבל באופן כללי, אני אגיד לך משהו, יש לי אלרגיה, ממש אלרגיה, לשיסוי של קבוצות אחת בשנייה. לא יכולה לסבול את זה. לא יכולה לסבול שמשסים את המורים בהורים ולהפך, את המטופלים בעובדים הסוציאליים, לא יכולה לסבול את זה. ולכן גם כש... לא כל ביקורת היא שיסוי. לא, לא. אני אומרת רק, הדבר הזה שכאילו, בגלל הקבוצה הזו לא דואגים לקבוצה הזו, בגלל החרדים לא דואגים לאלה, בגלל הרבה... לא, אלרגיה יש לי, באמת, לדבר הזה. זאת אומרת, כי אני חושבת שזה סכסך ומשול נוח מדי. כן, אבל יש פתרונות. אז אני אומרת... צריך לייצר אותה. לא, אז אני אומרת, תקשיבי, אני אומרת לך בחנות, כאילו... אני לא בדקתי את זה. זאת אומרת, זה דבר ששווה okay. בדיקה, okay. ואני מוכנה. אני פשוט, אני לא רוצה לומר משהו okay. שאני לא מכירה את הנתונים. חברת הכנסת תהילה פרידמן, דברים שתרצי לקדם בכנסת, בכל זאת הצטרפת רק לאחרונה?
כן, אז אני מקווה, כמו שאמרתי, שיבוא יום ויהיה אפשר לא רק קורונה. בהקשר של הקורונה, אני מוטרדת בעיקר משאלות הקורונה החברתית, זאת אומרת, אלימות במשפחה, ההשלכות, כאילו, של הקורונה על המערך החברתי. היום הייתי בדיון בוועדה למיגור פשיעה בחברה הערבית. אתה הייתי אישה יחידה? לא, היינו שני יהודים, אבל אישה דווקא היו שם לא מעט, אבל הייתי חברת... אישה יהודייה. והייתי חברת קואליציה יחידה. זאת אומרת, היינו מתוך, אני לא זוכרת כמה היו שם, אבל נראה לי 9, היינו 2 יהודים, ואני הייתי היחידה מהקואליציה. וזה היה לי משמעותי, בגלל שהרגשתי ש... וגם אמרתי את זה, זה לא בעיה של החברה הערבית, זה בעיה שלי, זה בעיה של כולנו. אז אני מזכירה את הדיון הזה רק כי זה חלק מה... זאת אומרת, התופעה היא תופעה, היא לא קשורה לקורונה, כן? היא תופעה של הרבה הרבה שנים, אבל זה ברור שהקורונה, לצערנו, נתנה בוסט רציני מאוד לתופעות כאלה. אז אני אומרת, בהיבט של הקורונה, זה הדברים שמאוד מאוד מטרידים אותי, הסיפור החברתי. איך, מה אנחנו עושים עם עובדים הסוציאליים שעכשיו יצאו לשביתה, ונראה לי, אגב, שירות ציבורי, בואי, מהמוצדקות שיש השביתה הזאת, היא באמת, כאילו, גם השכר, אלפי תקנים שלא מאוישים כי לא מוכנים לבוא לעבוד בשכר הזה, הכמות תיקים שמטפלת בהם כל עובד סוציאלית, ואני אומרת עובד סוציאלית כי רובם ככולן הם נשים, המוגנות, הם סופגות הרבה מאוד אלימות, אז כאילו הדברים האלה בהקשר של הקורונה הם הדברים שמטרידים אותי. והיה ואפשר לעשות דברים שהם לא קורונה, אז הנושאים שלי קשורים לדת ומדינה, לנשים, ליהדות התפוצות, זה דבר שאני מאוד מאוד מחויבת אליו, אני יודעת שבעיני רוב הישראלים זה מין nice to have, אני רואה בזה... מה זאת אומרת בעיני רוב הישראלים זה כך? הרי את על ברכי הקרן החדשה, בוא נשים את הדברים על השולחן, באה משם, התפיסה שלך של יהדות ארצות הברית, זה לא תפיסה של רוב הישראלים, כי רוב הישראלים רואים ביהדות ארצות הברית כיהדות שפועלת למדינת כל אזרחיה, פועלת שם לא מעט רפורמים שאינם יהודים. אני מסתכלת על הנתונים רגע המספרים. במדינת ישראל חיים, אני חושבת, 44% מהעם היהודי, בארצות הברית 43%, אל תתפוס אותי על זה, יכול להיות ש45% ו44%, אבל בסדר, יש לנו, אנחנו כמעט במצב של בבל וירושלים, יש לנו שני מרכזים יהודיים גדולים, חצי כמעט מהעם היהודי חי שם. אני מרגישה שזו אחריות שלי ושלנו. אבל רבים מהם לא רואים את עצמם כיהודים היום. למה? כי הם מתחתנים עם גויים. אני לא מסכימה, אני לא מסכימה שרבים... נתונים, יש שם נתונים שכמעט 80% של התבוללות. רגע, קודם כל 70%, דבר שני... את יודעת מה 60, בוא אני אגיד אפילו 60, זה מטורף. ואתה לא רציתי, ועולה לך יותר. אני לא בטוחה אבל שהם לא רואים את עצמם כיהודים, וחוץ מזה אני רוצה להגיד לך, אני מרגישה שאנחנו ממש, דווקא זה המאבק שלנו. זאת אומרת, אני לא אדישה לנתון הזה של אחוזי התבוללות אדירים. אני לא אומרת, טוב, יאללה, ויתרנו על חלק הזה גדול מהעם היהודי. אני אומרת, זה אחריות שלי, איך אני מקרב אותם, איך אני מחברת אותם, איך אני מחבקת אותם פנימה. עכשיו, גם כשאדם מתחתן עם לא יהודי, אני רוצה לדעת מה קורה עם הילדים שלו. לא ויתרתי. לא ויתרתי עליהם. אני רוצה להחזיר אותם. אני רוצה לחבר אותם חזרה. אז בעיניי זה אתגר עצום. וכשאתה אומר על הרפורמים, אז אני אומרת שבמאבק הזה של שמירה על זהות יהודית ושמירה על חיבור של אותם אנשים שאנחנו קוראים להם ה-unaffiliated, אלה שלא משתייכים לשום דבר, וזה באמת קבוצה הולכת וגדלה ומאוד מאוד מדהיגה. אנשים שהם יהודים מבחינה גנטית, אבל הם באמת לא מחוברים לשום דבר יהודי. במאבק על איך אני מחברת אותם, באמת הזרמים הליברליים הבני ברית שלי בנושא הזה. בנושאים אחרים, בנושאים דתיים, וזה, יש לי איתם ויכוח עמוק, אני קשה לפספס אורתודוקסית, אבל עדיין בנושא של זהות יהודית, ואיך אני מחברת? טוב. יש קשר עם חברים לשעבר מיש עתיד, או שיש נתק מוחלט? זה קצת תלוי. יש... כן. יש פעילי שטח שיש איתם קשר. יש גם כמה חברי כנסת, ויש חברי כנסת שזה עוד מאוד מתוח, וזה נקודה כואבת. אברהם, יש עתיד לכחול לבן, כן? מחוק הנורבגי. מילה אחת אני רוצה, כדי שיהיה עתיד, רק לעשות לך סדר. אני לא רוצה לפתוח את הדיון הזה, כאן אנחנו בכנסת, אומנם זה אולי המקום דווקא, אבל כשיהודים מתחתן עם גויה, הילדים בכל מקרה לא יהודים. איך שלא תסתכלי על זה? אם היהודי, הילדים בוודאי יהודים. אני אומר, יהודי שמתחתן עם גויה. בסדר. ואם הפוך, אבל אפשר... אז זה צריך להסתכל על הסדר. אגב, אני בעד להציל, לנסות להציל כל יהודי בו, אז בעניין הזה. אני בעד קודם כל לשמור על הקיים, ולא לגרום להתבודלות כאן. שלא ידע... נשות הכותל, הסיפור של נשות הכותל, אפשר לפתוח כאן המון סיפורים. אבל להפך, אני אומרת, בעיניי, המאמץ לקרב אותם, לחבר אותם, לתת להם מקום פה, זה בדיוק מה שמונע התבודלות. נכון, אבל אני חושבת שיש יותר... אבל אנחנו יודעים שרבים מהם רוצים להפוך את המדינה. זה לא חדש. מה הפעילות של הקרן לישראל חדשה? זאת הפעילות. מדינת
כל אזרחיה, את מכירה את זה יותר טוב מכולם. אני חושבת שיש הרבה שרוצים ושאכפת להם מאוד במדינת ישראל. האכפתיות הזו היא נכס, היא נכס של מדינת ישראל. לא סתם ארגונים כמו איפאק, הסיוע הכלכלי שאנחנו מקבלים מארצות הברית, הוא לא תמיד רק בגלל העיניים היפות שלנו, בסדר? הוא בגלל השקעה מסיבית של יהדות ארצות הברית לאורך כל השנים. אז מי שמתרגש מכסף מול מדינה והלכה, זה סיפור אחר, אני לא. טוב. מי שמתרגש, לא קונים אותי בכסף. מי שמתרגש, לא קונים מדינה בכסף. מי שמתרגש מערבות הדדית יהודית ומבין שהיא קודמת לכמעט כל דבר אחר, שהמחויבות שלי אליהם, הם המשפחה שלי, היא הבסיס לזה שיש לנו מדינה יהודית, זה מדינת העם היהודי, לא הישראלי, אין עם ישראלי, זה מדינת העם היהודי, וזה בעיניי חשוב יותר מכסף. טוב, אנחנו נפתח את זה מחר בדיון. חברת הכנסת תהילה פרידמן, תודה רבה. תודה. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות, מיד חוזרים. תודה. טוב, חזרנו? חזרנו. חזרנו. מה נשמע? הלל ביטון רוזן. כמו שהיה קודם, אין הצבעה, אין זה. נגיד מילה על תהילה פרידמן, חברת הכנסת החדשה? כן, כן, חשוב להגיד. קודם כל נגיד, היא עברה מיש עתיד לכחול לבן בחוק הנורווגי, הייתה תעריקה הזאת, ואז החבר'ה מיש עתיד שם היו מאוד לא נחמדים, ראינו את זה גם בציוצים, גם באופן אישי, שאלנו אותה על זה בעבר גם. יש שם מתיחות מאוד גדולה בגלל שהיא עברה לכחול לבן. וגם שאלת אותה על הקרן החדשה, היה קשר לפני שהייתה חברת כנסת גם לארגוני הקרן, קשר קשר, כן, כן. קשר קשר, ו... וגם נזכיר שגם ידענו לפני השידור, מי שלא יודע, שבעלה הוא שופט עליון. הוא לא שופט עליון, הוא שופט שלום, משהו כזה. שלום, כן. שלום, סליחה, שופט שלום, לא כן. עליון. ולכן לא נכנסנו אותה לפינה נכון, הזאת, לא... בכל זאת, כן, כן, כן. שופט שלום. הלל ביטון רוזן, מה העניינים? בסדר גמור, מה שלומך? עדכוני קורונה? כן, אז 1,320 נדבקו ביממה שחלפה, מדובר על מספר C חדש, שלילי כמובן, ונוסף לזה עוד מספר C של 26,000 בדיקות שבוצעו ביממה שחלפה. אנחנו בהחלט מדברים כרגע על מצב שמערכת הבריאות מגדירה אותו כנקודת על חזור, שאם כל ההנחיות לא יושמו ואף יוחמרו, אנחנו עלולים להגיע לאיזשהו מדרון שהתפרצות הקורונה באמת תהיה משהו שלא ניתן להתמודד איתו. 111 רופאים של מחלקות פנימיות פונים למשרד הבריאות ובעצם מטריעים מפני קריסה של המחלקות אותם הם מנהלים. ויתרה מכך, במשרד הבריאות גם באים ואומרים לנו בכירים במשרד שהם לא יוכלו להמשיך ולעמוד בקצב הבדיקות. אותו הנחה אדלשטיין בכניסתו לתפקיד, 26,000 בדיקות חדשות, זה משהו שבעיניהם הוא משהו שהם לא יוכלו לעמוד בו אם לא יהיה תגבורת משהו. לבועז יש דיווח כן, דחוף, כן, אני מרגישה. דחוף, כן. אני יודע, כבר פה אני לא יודע, אבל הודעה מלשכת ראש הממשלה, שראש הממשלה בנימין נתניהו ממשיך בהתייעצויות הכלכליות על חבילת הקורונה לסיוע לעצמאים, לעובדים ולבקשי עבודה עם שר האוצר, מנכ״ל משרד ראש הממשלה, מנכ״לית משרד האוצר, ראש אגף תקציבים, ראש המועצה הלאומית לכלכלה. תראה לי את זה בוז. הוא מנהל רשות המסים. מנכ״ל משרד ראש הממשלה, בסדר, מנכ״לית משרד האוצר. הם היו צריכים לשים אותם בראש הרשימה. כלומר, קרן טרנר, ראש אגף התקציבים, שאול מרידור, בסדר. אז אולי צריך להגיד לראש הממשלה שישים שבע עיניים על ראש אגף התקציבים, כי בינתיים הנזק מגיע ממשרד האוצר, מאגף התקציבים. במקום שתצא הודעה, ראש הממשלה החליט, תודה רבה, ממשיכים הלאה. זה לא מספק. לגמרי, ברור שלא, ברור שלא. חברים, אני רוצה להעלות עוד איזה סוגיה. אתמול פרופסור סיגל סדצקי מתפטרת. ההתפטרות הזאת מגיעה באמצע ראיון בוויינט של השר יולי אלשטיין. יולי אלשטיין מתראיין, באמצע היא מוציאה את ההתפטרות, גם בפייסבוק וגם שגרת המכתב, ואז המראיינים שמתקילים את שר הבריאות בעצם באמצע ראיון, מתקילים אותו. אתה רואה את הסיטואציה הזאת ואתה אומר, אוקיי, אולי זה מקרה, אולי אנחנו קצת מבולבלים. בערב עולה שר הבריאות מתראיין בגלץ, באמצע הרעיון שלו, ציוץ של העיתונאי נתי טוקר, שסיגל סדצקי לקחה משרד יחסי ציבור, באמצע הרעיון עוד פעם מתקילים את שר הבריאות יולי אדלשטיין, ואז אתה מבין שזה שיטה. יש פה, הנה עוד פעם, דיברנו על פקידים, יש פה פקידה בכירה שעבדה בצורה מאוד טובה בגל הראשון, צריך להגיד, אבל עשתה פה תרגיל פוליטי תקשורתי לשר הבריאות, פעמיים התקלה באמצע הרעיון שלו, והם יודעים מתי הוא מתראיין שר הבריאות. וגם הסוגיה הזאת, בועז, אתה מכיר סוגיה כזאת שפקידים לוקחים משרדי יח"צ? על מה אנחנו מדברים פה? תראה, נהייתה פה אופנה שכל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. בוא נתחיל מזה, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, איך שהוא רוצה. הם גם ממהרים לדווח לתקשורת על הדברים האלה, הם מתנהלים איך שהם רוצים. אבל אני יודע דבר אחד, אדם שנמצא במשרה בחירה, ואני לא אומר את דעתי, אני רק אומר מה אני יודע. אדם שנמצא במשרה בחירה ומחליט לעזוב אותה, יש שתי סיבות. או שיש לו משהו אחר טוב יותר בקנה שכבר התבשל, כן?
או שהוא מבין שהולכים להוציא אותו החוצה. אגב, יש שתי סיבות יחידות, אף אחד לא עוזב תפקיד כזה. יש תחקיר בסוף השבוע בידיעות, היום הם פרסמו שיש תחקיר על סיגל סדצקי, ויכול להיות שזה גם חלק מהסיפור. כן, ברור שזה הכל חלק. זה לא יכול להיות לא שם, אף אחד לא עוזב משרה כזאת בחירה במצב כזה. כן. אז אם אנחנו נאחז במה שסיגל סדצקי אומרת, היא בעצם ברגע שהכריזו על כך שאפשר לפתוח את האירועים ל-250 ומעלה, זה מבחינתה היה קו פרשת המים, עם זה היא לא יכלה להשלים. אני מסכים לגבי כל מה שאתם אומרים על סחירת שירותי יחץ וכדומה, אבל אני כן רוצה דווקא להפנות למצוקה שיש במשרד הבריאות, שזה בעצם חשש באמת שהם לא יוכלו יותר לנהל את המערכה הזאת. כרגע לא משרד הביטחון ואפילו לא פיקוד העורף נכנסים פה לטיפול בעניינים, ב-24 למאי היו 5 נדבקים חדשים בקורונה בישראל. ב-24 ליוני, חודש לאחר מכן, היו 500 ביום. אנחנו לא נעשה את זה פי 89, שזה היחס הנכון, ומה יהיה 1320 כפול זה, כי זה מספר אסטרונומי, אבל המצב הוא באמת על סף תהום, ואם משרד הבריאות ורופאים פנימיים מרימים דגל אדום, מדינת ישראל צריכה להבין שאם באמת לא יהיה כאן שינוי וטיפול משמעותי במגפה הזאת, השטויות האלה שקורות בתוך מערכת הבריאות ולרבות משרד הבריאות יעלו בחיי אדם בציבור הישראלי. כן, וצריך להגיד, אנחנו התעסקנו היום הרבה, המשדר המיוחד הזה הוא בעקבות באמת מה שעלה היום במליאת הכנסת. מה בעניין, שלא עבר. מה שלא עבר, בעניין הוועדה הפרלמנטרית לבדיקת ניגודי העניינים של השופטים. אבל השיא באמת זה המשבר שאנחנו מתמודדים איתו. והנה אנחנו רואים את הודעת ראש הממשלה. מדברת בעד עצמה. תשמע, התראיין אצלנו בעל עסק. ישב אצלי באולפן בעל עסק ואומר, אני ישבתי אצל ראש הממשלה בפגישה, וראש הממשלה אמר לקבוצת בעלי עסקים, אתם תקבלו את הכסף מחר. למחרת הוא הלך לקרן טרנר, מנכלית משרד האוצר, שעברה עם משרד התחבורה, היא אמרה לו, אין לי איך לעזור לך. ככה זה מתנהל בועז. וצריך לשים את הנקודה הזאת, ככה זה מתנהל. יש הרבה דברים, אפשר לקחת את זה. קידים שמנהלים נבחרי ציבור. אפשר לקחת את הנקודה הזאת למקום אחר לגמרי, אבל בתוך הקורונה. יש דף פייסבוק שלם שעלה על כאלה שהולכים להגיש עכשיו תביעות. נגד כל הנושא של איכוני שבק. אחד מהאנשים שגם סובלים מזה, אני לא אומר את שמו, הוא איתנו במערכת, באולפן הפתוח כפאנליסט, הוא נכנס לבידוד במקום שהוא לא היה, קיבל הודעה, דחפו אותו בבידוד. אז נותנים לך טלפון לבדוק, ואתה מנסה לבדוק, 48 שעות, אף אחד לא עונה לך. לא עונים. מי שלא יצא לחל"ת והוא עובד, הורסים לו גם כבר את מה שנשאר. צריך לדבר על העניינים האלה. יש המון קלקולים. אבל שוב, אני חוזר לנקודה שדיברנו עליה לפני שעה קלה. עד ערב כניסת כחול לבן לממשלה, העסק הזה היה נראה אחרת לגמרי. צללנו מאז, הממשלה הזאת כשלה, הממשלה המשותפת הזאת, כשלה למה שלכאורה התחברה בשבילו, בשביל חירום. היא לא התחברה בשביל חירום, זה קשקוש, אבל זה היה הטייטל שלה, נכשלתם. אפשר גם להרחיב ולהגיד שהקודמים בתפקיד במשרד הבריאות, בין אם זה בר סימנטוב, המנכ״ל, וליצמן השר, שמאוד מאוד זלזלו. צחקו עליהם. צחקו עליהם, זלזלו, אמרו, הבן אדם הזה עם הכובע המוזר על הראש, אני זוכר את האמירות המחליות שהיו באולפני הטלוויזיה, לא אצלנו כמובן, פשוט זלזלו בעבודה שלהם, ומסתבר לימים שהם פשוט פעלו כמעט מצוין, והיום אנחנו רחוקים משם, ואם באמת גם מערכת הבריאותית וגם ממשלת ישראל לא תתעשת ותתחיל לטפל במצוקת הקורונה, אנחנו נהיה פה במצב גרוע הרבה יותר ממה שהיינו בו. תראה, כששר הבריאות הוציא בזמנו, אני זוכר את הכותרות בוויינט, שהוא חסם את הטיסות בישראל, בגל הראשון, בהתחלה, גם אני זוכר את הכותרות, הפאניקה במשרד הבריאות וכו'. תחזירו לי עכשיו את ליצמן ובר סימנטוב, אנחנו מתפללים שיננו לנו את המשבר הזה. אולי באמת זה אחד המהלכים הנכונים לעשות, ברגע שמחפשים מנהל למשבר הקורונה, שמענו שהאלוף במיל רוני נומה הוא אחד המועמדים, אולי באמת אדם כדאי... רציני אגב. אולי באמת כדאי להחזיר את בר סימנטוב, בן אדם שהוכיח את עצמו בטיפול, כרגע הוא לא מתמנה להיות מנכ״ל משרד ראש הממשלה, כמו שהשמועות אמרו, אולי באמת כדאי להחזיר גם אותו וגם את ליצמן, שכרגע משרד השיכון, אני חושב, יכול להסתדר בלעדיו. טוב, חברים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים. בועז, חזרנו. בסדר, מותר להתחפר לעשות משהו, מה קרה? חברת הכנסת, סגנית יושב ראש הקואליציה, לא, סליחה, יושב ראש הכנסת. היום זה ככה, מחר זה אחרת, פה הכל משתנה פה ברגע, מה זה משנה? אני משעה אחרי שעתיים שידור, אתה חושב שזה פשוט.
שרן הסקל, שלום. שלום, ערב טוב. נתנו לך לנהל את הדיון היום, הסוער, שבו בצלאל סמוטריץ' העלה את ההצעה. נכון, היה לי חשוב לתת גם כן את זכות הביטוי, סוף כל סוף, גם לבצלאל סמוטריץ'. היו רבים שניסו לצעוק ולהעיר לי מהיציע, איך אני נותנת לבצלאל לדבר ככה, ועל מערכת המשפט והכל. הם לא רגילים לחופש ביטוי. למה זה אומר? הזכות לבוא ולומר את מה שעל דעתך, את מה שאתה מאמין בו, את מה שצריך לקרות, והם צועקים ככה מהיציאה. השתקתי אותם שם גם כן שיהיו בשקט, היו קריאות ביניים, כמובן שהיה בלגן, היה ברור לי שזה הולך להיות דיון סוער. עם זאת, טיפה כעסתי כשפתאום כבר לא התחיל להקפיד על הנחיות, אז ככה פיזרתי את כולם והחזרתי אותם חזרה למושבים שלהם למעלה, אבל כן, ברור, דיון מאוד מאוד סוער, מאוד חשוב. עצוב לי מאוד שההצעה הזו לא עברה. היא הייתה צריכה לעבור. למה היא לא עברה? למה היא לא עברה? היו חסר, היו חסרים שבעה קולות. גם בליכוד? כן. מה זה גם? בליכוד? זה היה מספיק. לא, כי נכון. גם, קודם כל, בוא נתחיל משם. גם. עברנו ביקורת על ליברמן גם. כן, אבל ברור, אבל אתה מצפה שהמפלגה הרצינית, שאוספת מנדטים בין השאר ובעיקר על הטייטל הזה, לפחות כולם יגיעו, זה לא קורה. אגב, אני לא בטוחה, בנט הצביע בעד החקיקה הזו. זה הצעת חוק של המפלגה שלו. מן הראוי שהם גם כן כולם, יהיו ברכב מהם. היא באה להתקיל אותנו, היא באה להתקיל אותנו. פשוט מהזיכרון, אני לא בטוחה, אני ראיתי את הילד שקד מצביע. אני חושב שכן, אני חושב שכולם הצביעו, אבל אנחנו כבר... כן, כן, אני ראיתי גם את מתן כאן, אבל אני לא בטוחה אם ראיתי אותו או לא, שלא זה. אבל מן הראוי גם שהם ירימו גם כן את ה... אופוזיציה, ברור שצריך, זה מהלכים שצריך לארגן מראש, זה לא זורקים את זה ככה. בדרך כלל כשאנחנו כקואליציה מארגנים את זה, אנחנו מוודאים באמת את ההגעה והכל, אנחנו מכינים את השטח לקראת זה. אבל כן, האמת היא שצר לי על כאלו שהחליטו, שפשוט לא הגיעו למליאה להצביע. מיקי, סליחה שנייה, מיקי זוהר, חבר יושב ראש הקואליציה, מיקי זוהר מתראיין עכשיו בגלץ ואומר שנשיא המדינה ניסה להשפיע על חברי כנסת להתנגד לוועדת החקירה הפרלמנטרית. מוכר לך הנושא הזה? לא מוכר לי, אלא אישית הוא לא התקשר כמובן. אני... כן, אני לא יודעת... אם זה נכון, הוא צריך ללכת הביתה. הביתה. זה התערבות פוליטית. מה אתה מתערב בכלל? אני לא יודעת, תראו, יש המון, יש המון בעיות בתוך מערכת המשפט הישראלית. יש רפורמה נרחבת שצריכה להיעשות. אנחנו... אגב, בנט הצביע בעד, בדקתי את עצמי שוב. בדקת? הוא הצביע בעד? בדק כולם, כולם. אוקיי, בסדר גמור, אז אני ככה לוקחת חזרה, כי היו הצבעות אחרות. אני אומר ככה, אנחנו הבטחנו את זה לבוחרים בבחירות האחרונות. בצדק, זה רפורמה שהייתה נדרשת כבר מעל ל-30 שנה שהיינו צריכים להעביר. אני הגשתי כמה חקיקות בנוגע לפיצול הסמכויות של היועץ המשפטי לממשלה, ועוד איזה שורה של חקיקות שהיו צריכות לעשות. לצערי, אני אומרת את זה בכאב לב מאוד מאוד גדול, אנחנו בתוך קואליציה שלא מאפשרת לנו לבצע את המהלכים שהבוחרים שלנו בחרו אותנו כדי לבצע אותם. אז צריך לצאת לבחירות? אני אומר ככה, אם בשבועות הקרובים לא תהיה ריבונות, ואנחנו נדע שגם, אתה יודע, הדבר היחיד שעוד איכשהו הצלחנו לבלוע את הצפרדע האדירה הזו של לשבת עם אנשים שהם מנוגדים לתפיסתנו האידיאולוגית בתוך הממשלה, שאמרנו שלטובת מהלך היסטורי של ריבונות אנחנו מוכנים לבלוע את הצפרדע הזאת, אם גם זה לא יתקיים בשבועות הקרובים, כן, 100. בתוך משבר הקורונה. תראי, אני אומר ככה, גם בתוך משבר הקורונה, ממשלת מעבר תפקדה בצורה לא רעה. אני אומר ככה, אני חושבת שיש מהלכים שאנחנו צריכים לעשות. אני אישית שוחחתי גם כן עם הגורמים הרלוונטיים, אני חשוב שהביקורת וגם כן הנושאים שאנחנו מקדמים יעשו בפנים, יעשו תהליכים פנימיים כדי לטובת הציבור. בהחלט בנושא הבריאות, נושא הכלכלה, זה לא הזמן להתקדשויות, אבל אני אומרת לכם, אזרחי ישראל כרגע במצב כלכלי קשה, יש פתרונות, אפשר לסייע, אפשר לעזור, יש דרכים לצלוח את זה, מדינות אחרות גם עשו את זה, ולכן אם ניתן את הפתרונות הנכונים, כן, ניתן לעשות את זה גם. אז מבחינת פתרונות, אם אני מבינה אותך נכון, בתקופה הזאת של הממשלה הפריטטית הזאת, אנחנו רק בירידה, אנחנו בנסיגה.
תראי, אני אומר ככה, אני יכולה עכשיו לדבר באמת זמן מאוד מאוד ארוך על מה צריך לעשות, אבל בגדול זה לתת מרחב נשימה לאזרחים, לעצמאים ולעסקים קטנים, מרחב נשימה מספק לכמה חודשים אליהם, ולצמצם בהוצאות הממשלתיות בצורה ניכרת כדי לממן את זה. אם אנחנו ניישם את העקרונות האלה ויש לזה פתרונות, אפשר לעשות את זה, אז אנחנו יכולים לצלוח את זה לעוד כמה חודשים עד שנטפל במצב הבריאותי ונדאג ממש למגר את המחלה הנוראית הזאת. חברת הכנסת אסכל, מה קורה עם שר האוצר ישראל כץ? תראי, זה תפקיד מאוד לא פשוט בתקופה של משבר כלכלי. ואני אומר את זה בזהירות, כי גם לי יהיה קל לבקר שאתה לא נמצא שם וחי את התקציבים, את האנשים, את הלחצים, את כל הדברים האלו. אבל צריכים להיות שני עקרונות עיקריים, ראשיים. צמצום ההוצאות הממשלתיות, ואגב, גם עוד לא מאוחר לצמצם את הממשלה. אני קוראת מפה גם לגנץ לבטל את העיקרון הבאמת דבילי הזה של ממשלה פריטטית מבחינת התפקידים, לצמצם בהוצאות הממשלתיות, לצמצם את תפקידי שרים שלא זקוקים. הנה, אז עכשיו אני אומרת לך, אני לא רוצה שתצמצמו בשרים. לא רוצה ש... אל תצמצמו בשרים. תצמצמו בפנסיות התקציביות ובמגזר הציבורי שמרוויח את ה-30,000 פלוס. שם הכסף, לא בממשלה. 100% את צודקת, אני הצעתי את זה כבר לפני 3 חודשים. זה לא קורה. ברור לי, כי זה צריך חקיקה דרך האוצר שאמורה להעביר את זה. אני לא מצליחים להעביר הצעה על בגץ, את בגעת אותי על הדברים האלה, איך יקרה? ראש אגף התקציבים לא מרשה להם לקצת. הרגליים ועדיים לא מחוברות בממשלה הזאת. אבל כמו שאני אומרת, זה צמצום ההוצאות הממשלתיות, וזה מתחיל בפנסיות תקציביות מאוד גבוהות שאנשים מקבלים. זה מתחיל בשכר מאוד גבוה שבכירים בחברות הממשלתיות. נדגיש שזה הבכירים, לא הפשוטים שמרוויחים את כמה אלפים. זה לא יעזור לקצץ עכשיו בפקידים הקטנים שיושבים ומקבלים 5,000 שקל. יש המון תפקידים בתוך המערכת הממשלתית של אנשים שמקבלים 30, 40 ו-50 אלף שקל. אגב, גם חברי הכנסת. ואפשר לקצץ בין 20% ל-30% בשכר שלנו בתקופת המשבר הזו, על מנת להיכנס מתחת לאלונקה. זה תפקיד של האוצר להכריע את זה. זה צריך לעבור בחקיקה. טוב יעשה שר האוצר אם הוא יעביר את זה על הפנסיות התקציביות ועל שכר הבכירים, יעביר את זה בתוך התקציב עכשיו שאנחנו מעבירים. ושם יהיה לחברי כנסת קשה להתנגד. אבל אתה גם מדבר על חיסכון של כמה מיליארדים בכל חודש, שאותם אתה יכול להשקיע בעסקים הקטנים ובעצמאים. טוב, חברים, אנחנו חייבים לסיים, כי פשוט נגמר לנו השידור. חברת הכנסת שרן אסכל, סגנית יושב ראש הכנסת, שניהלה היום גם את הדיון, תודה רבה. תודה רבה לכם. טוב, בועז, אנחנו לקראת פרידה. יום סוער בכנסת, כאילו, מבאס מאוד, מבאס מאוד, הימין היום מסתכל. לא יודע, אגב, אני לא ציפיתי למשהו אחר, אגב, אתה יודע, אבל לא מבאס, חברי הכנסת לא מהליכוד שראיינו, גם חברת הכנסת אסכל, גם סגן השר גדי יברקן, וגם קרי, כולם מאוד מתוסכלים, הם לא מצליחים להתנהל בתוך הקואליציה הזאת, ואנחנו רואים, זה ניכר. חברים, אנחנו נפרדים מכם להיום, תודה שצפיתם בשעתיים האחרונות, מיד איתכם ריקלין, שמעון ריקלין וינון מגל, מהכיכר בתל אביב, תודה, ותישארו איתנו בערוץ 20, במשדר המיוחד הזה.